באיזה יום בשבוע, אני מתאם את זה איתה באיזה יום נוח להם, אני רק ביום שישי אבל מתקשר פעם ראשונה. זה לא... זה... ביום שישי אני רק פעם ראשונה מתקשר ומתאם איתה את היום טיול הזה. תגיד, מה עם סוכר? אני קצת, חצי כפית. חצי כפית, בסדר, בת כמה היא? יפה מאוד. אז אני סוגר עם הסבא ועם ההורים שלה את הנושא של התשלום. לא, אני יכול להתקשר אליהם, יש לי את הטלפון, נתת לעדנה את הטלפון. בסדר. בסדר, יוסי. אז תודה רבה, יוסי. תודה, יוסי. תודה. אתה גר. לא, אני נמצא בקיבוץ יגור עכשיו, אבל אני אתקשר בערב, כשאני אגיע, אצלם זה יהיה יום. בסדר גמור, אני... בסדר גמור, אני אעשה את זה. תודה רבה, תודה תודה, להתראות יוסי, ביי ביי, ביי. אתה רוצה לימון גם כן? נחמד, אני רואה שיש לך עץ לימונים. שפירקה. מה? יש לך עץ, עץ לימון? לא, אני גונב מהעץ. אתה גונב? אני גונב מאחרים שם. מה זה אתה גונב? כמה סוכר, כושקר עץ? שתי כפיות. זה הכיבוד, אני לא רוצה שישמינו, אני לא עושה עוגות. הדוד מתל אביב, אני מכיר את הדוד ביגור. כן. יוצאת מהאוטו, אז בשבת, אף אחד אינה פתאום מופיע איש אחד. תסלח לך, חבר יגור, כן. אולי תדעי פוגד אברהם שפירי. אברהם שפירי, שפירי, אין כזה ביגור. מה זה אין כזה ביגור? הוא 70 שנה ביגור, 65 שנים ביגור. גברת, אני במקרה מכיר את כל חברי יגור. אברהם שפיר אין אצלנו. אולי קיבוץ אחר, תגיד בקיבוץ, זה פסיקה יגור, כן, יש כסליק, כן, אורך והסליק, אז זה שפירקי, מה את אומרת שפירה? לא, מה שפירה? מי מכיר אברהם שפירה? אברהם שפירה היה שומר בפתח תקווה, זה מה שהוא מכיר. אני מהשבת השבוע לא קראתי בספר, והסבא לא שיפר לי. אבל אני הייתי מיום הראשון שחיון נכנס, הייתי ביד... אל תתחיל עכשיו, אנחנו עוד מעט מצלמים את זה. כן, קח לילדות. אפשר? בסדר. אותי אתה שומע? כן. שלום אברהם שפירה. שלום לך. תרשה לי לקרוא לך שפירקה. תקרא לי סיר, אל תכניס לי לתנור רק. תקרא לי סיר, אל תכניס לי לתנור. היום יום ראשון. 11 בינואר 2009, ואנחנו נמצאים מתארחים אצל אברהם שפירה, המכונה שפירקה, בקיבוץ יגור בביתו. ושאלה ראשונה אני רוצה לשאול, ספר לי על משפחתך, איפה נולדת, הוריך, ומה הזיכרון ילדות הראשון שלך? אני נולדתי בדרך כלל בעירה קטנה, בראשון בית ספר לא היה רוץ, היה רק מורה. הרבה. רבה, איך קראו לה הערה? דובוקה. דובוקה. קודם היה עוד וילנה, עכשיו היה מינסק. לפני כמה שנים ביקרתי בעירה שלי, ביקרתי זה. אני נולדתי, אומר לך, עם שלושה בנים ובת אחת. הבת נסעה, כשהיא צעירה מאוד, נסעה ב-29, נסעה לפלסטינה, ואנחנו נשארנו עם האמא... רק הבנים. אבא שלי, אגיד לכם, מת ש...
אנחנו היינו, הוא עבד בבית חרושת בביאדסטוק, היה קרובים שלו, שהם היו בית חרושת של צמר גפן. והוא עבד שם, זה היה 1,000 קילומטר מגלובוקה. לנסוע ברכבת מזה, 1,000 קילומטר, זה חצי יום, יומיים נסיעה. אז הוא בא רק פעם, פעמיים בשנה הביתה לשבוע ימים. וזה אני מכיר את אבא שלי. ככה זה הכל, פעמיים בשנה היית רואה את אבא שלך לשבוע ימים. פעמיים בשנה לשבוע ימים. מה הוא עשה שם? הוא היה פועל? לא, מנהל הבית, זה הבן אח שלי היה בית חרושת שלו, היה קרובי. איך קראו לבן אח שלך? איך השם משפחה? יביאז'סקי. יביאז'סקי. כן. אוקיי. אז העיקר שהתחילה המלחמה, הרוסים צריכים צמר גפן, מלחמת העולם הראשונה. זה הראשונה, ברור. צריכים צמר גפן. אז הביאו את כל בית חרושת, הביאו לרוסי. היה דבורגר רחוק מאוד, אבל דצה רבאו, שאני לא זוכר הרבה משם. באיזה שנה נולדת? 1913, 14 במאי. 14 במאי 1913. כן. קלה כמות. ומה הזיכרון הילדות הראשון שלך? מה אתה זוכר? כשאתה אומר זה, מה אתה זוכר? הכי ישן. הכי ישן? פשוט, במה שיחקנו? מה שיחקת? או, זה קשה, כשמייל קם ביקור, ראינו אותו פעם. אמר, במה שיחקתם? זה קשה להגיד, יש שתי מכות, יהיו זורקים ככה, נשים על שתי... דודס, דודס. לא דודס, לא דודס, זה מכה אחת. כן, דודס, קראנו לזה דודס. לא, טוב, נו, בזה שיחקנו. דודס, זה מקל אחד עם שפיצים בקצוות. לא, זה לא בדיוק. כך אנחנו סוף, זה מקלות שחקנו. ואחר כך שגנו גרבי, גרב, מילינו עם צמר גפן, ושחקנו כדורגל. וזה שחקתי עד 10, עד 12. עד גיל 12. 12 שחקנו עם כדור של גרב. ואחר כך קנינו כדור, ונכנסנו מכבי הצעיר, היינו כאן מכבי כבר. רגע, בעיירה הקטנה שלך? כן, כן, כן. שלא היה בבית ספר, אלא רק מלמד היה? מלמד, ושיחקנו כל כדורגל. עכשיו תגיד לי, איפה למדת? בחדר, אבל עכשיו כבר היה בית ספר. כשהתחלתי בבית ספר, אחר כך היה בית ספר גם כן עד חטא. עד כיתה חטא. וזה בית ספר שלמדת עם גוי? יידיש, יידיש. יידיש? לא, יידיש, יידיש. כמה אנשים גרו בעיירה? 7,000 יהודים. אז זו עיירה גדולה. לא, אבל טוב, אבל אהבת לכולם היו כאלה. זה לא שטטל. נכון, הייתי עכשיו, הייתי עכשיו למהר, הייתי איזה... כן. אז... וכך, נשחל כדורגל, אז עזבתי את הכל. וכדורגל, קונינו כדורגל אחר כך, והיה לנו קבוצה. ושיחקתי עד שהייתי גדול. במכבי כבר, באתי ארצה ביגור. איזה תפקיד היית? קיצוני שמאלי. קיצוני שמאלי, בטח. ובאנו ארצה ביגור, אוכלו חצי ביצה. רגע, רגע, עוד לא הגענו ליגור. חכה, ורת מינות. עוד יש לי שאלות על רוסיה. זה האזור של בלרוס בעצם. עכשיו זה בלרוס. עכשיו זה בלרוס, ואז זה היה פולני. נולדתי בלרוסיה. הפולנים כבשו אותנו ב-17. כן. והפסותו עד אחרי המלחמה. עד 40, עד 39 זה היה פולין. כן. אבל אז רוסיה לקחה את כל הצד הזה עוד פעם. נעשיתי בלרוס. אז אתה נולדת בלרוסי? נעשיתי בלרוסי. הפכת לפולני? פולני. וחזר לבלרוס. ועכשיו עד היום, עד היום אני לא מבין. הפולנים כובשו את ביאליסטוק, כבושה בעובד, ואנחנו נשארנו את הפולנים. ממה חיינו, אני לא זוכר, ואין... בכל זאת, ממה חיינו? לא יודע, לא יודע, לא יודע. הייתי בן 7-8 ולא זוכר. זה עד היום, הייתה לאחותי. כן. היא לא מזמן מתה, בן 98 נפטרה. אבל גם כן, לא יודע, איך, מאין חיינו, עד היום הראש שלי, איך חיינו. אבא שלך היה איתכם? לא, הוא נשאר בביאליסטוק. אז יכול להיות שהוא שלח כסף. לא יכולים לשלוח פולנים ורוסים, מה אתה מדבר? מכתבים לא שלחו. לא שלחו מכתבים? לא, ברור שלא. אולי הוא הבריח. לא יכולים, לא יכולים. ביאליסטוק זה כל כך רחוק, ותעבורה זה לא כל כך, אי אפשר. אמא שלי גם נולדה במקום לא רחוק ממך. איפה? במקום בשם פרוז'ני. פרוז'ני, זה פולני. נכון, גם כן, אותו דבר, היה פולין, עבר להיות עכשיו בלרוס. עכשיו הייתי... פרוז'ני.
הייתי בברוז'נקה. אז באנו כאן בארץ. רגע, אתה היית חבר תנועת נוער. כן, חלוץ הצעיר הייתי. חלוץ הצעיר. זה כן, בן 13 כבר הייתי. היית ב-1900, בן 13 היית כבר בחלוץ הצעיר. כן, כן, כן. עכשיו, אתה למדת בעברית, ידעת עברית כבר שם בלימודים? כמעט לא. כמעט לא? שיעור היה יותר. שיעור היה, אבל לא דיברתי. אז אתה למדת ביידיש? יידיש. אחר כך פולנית דיברו, שיעור פולנית ו... אז מה אני הפולנית למדתי, לא זוכר אף מילה אחת. מה אתה אומר? ברוסית לא למדתי, אני מדבר רוסית פחות. מדבר רוסית פחות. והיינו ברוסיה עכשיו, דיברתי רוסית. איך היו חיי הקהילה בעיירה? איך היו החיים הקהילתיים בעיירה? זה עיירה עם 7,000 יהודים, זה הרבה. היה... היו מתנגדים והיו גם זהו. מה זה מכות, מכות? לא, אני חסיד, מלובביץ'ר אני. מה אתה אומר? מה שאתה שומע? אז היו... אחד מהלובביץ'ר ישב בתסוח ברוסיה, רוסים עשרו אותו. כן. אחר כך הרוסים שחררו אותו, יטפלו בכל העולם, שחררו אותו, מהלובביץ'ר. אז הראש, לא ראש המועצה, ראש המחוז, אמר שהוא ייתן את האוטו להביא אותו מתחנת רכבת עד גלובוקה. אז אמרו החסידים, נו, זה כבוד גדול. אבל אנחנו, הוא יישא בלי בלזין, אנחנו נדחוף. הבנתי. אז היה לכם, בטח היה לכם חסידים ומתנגדים. מכות, מכות, מה זה, ריב, ריב. תנועות נוער, איזה תנועות נוער היו חוץ מהחלוץ הצעיר? חלוץ הצעיר, השומר הצעיר, היה מהבונט. בונט גם כן. בונט, כן. אתם... דבין. הדבין. אתם עם הבונד הייתם פחות חברים. מה זה פחות? הציונים היו קצת יותר ביחד. מה שמעת, צויום היינו כל כך איזה... כן. אבל הבונד זה בכלל היה טרייפן. טרייפן גנץ. טרייפן, גנץ מוטרייפן. זה... היו לכם עיתונים גם שם היו עבריים? יידש מיידש, רק יידש. עיתונים ביידש, לכל אחד היה עיתון. מי שמזמין על זה היה עיתון. היה עיתון. כמה עיתונים היה? איזה עיתון אתם הייתם קונים? היינט. היינט. היה ציוני. ציוני, עיתון ציוני. היה מכולם הבא. עכשיו. אח שלי הגיע לפניי, הוא יותר צעיר ממנו, רובי שפירה. זה מכדורסל, כדורגל. כן, רובי שפירה? זה מהמשפחה? בן אח שלי. בן אח שלך. הנה הטלפון, תראה את הטלפון. הבנתי. הפועל תל חיפה. הבנתי. אתה, הוא מזמין אותך למשחקים? ברור. אתה הולך לראות? עכשיו לא, כשהוא חי, מזמין באתי. עכשיו גם כן, המאמן אמר, תעבור מתי שתבוא. מה קרה שהוא לא קיבל את הגנים שלך? מה זה? הוא היה בן שלו. כן. בן 30. כן. תגיד לי בבקשה, אתה היית בחלוץ הצעיר? כן. היית גם מדריך, אתה היית חניך, לא, חניך, חניך. חניך, חניך רגיל. חניך רגיל. הייתם יוצאים למחנות בקיץ. ברור, כן, בקיץ. והייתם שומעים פעולות, על הרצאות וזה. היו מגיעים מהארץ גם לספר לכם מה קורה. בדיוק, באים מהארץ. מאיפה, מי הגיע? אתה זוכר איזה אנשים ככה שליחים או... איי, קוסניק, הזקנים לא זוכרים, אבל לא עצמם. הזקנים לא זוכרים, בסדר, לא חשוב. היה בא ימי הזה, ברור. אבל היו פעילים, אתם גם עשיתם... קופית, מנען היה, קופית אחד, מנען. מנען. הוא בא ימי מהמזכירות בא... כן, ואתם גם עושים מגביות, עשיתם מגביות. כן, קיימת, ברור. כן, קיימת. ובדנו בזה, בד קונגרסים. איך הייתם חוגגים את החגים? איזה חגים היה? חגים היהודים, היהודים. איך הייתם מציינים? נניח חנוכה, מה הייתם עושים? כמו שכתוב בספר. ממש, הדלקה, הייתם עושים לפידים. אף אחד לא עולה בלי כובע. מה אתה אומר? עד 33. מה אתה אומר? התרחצו בחורים וחוד, בחורות לחוד. אף אחד לא, כולם היו אדוקים כמעט. כן. אחר גבבת אחד נעשה כולם כובע. נהייתם חילוניים. חלוץ, הורג אותם. אתה היית שומר מצוות? לא. לא. מהתחלה. עלה על אבא, דודו היה לי, אבא, דודו היה לי, אז אמא לא לוחצה. זהו, אתה הרגשת. מי יכול להתעסק עם זה, היא צריכה להביא, היה לו חנות, היה לו, היא עובדה בחנות. היה לכם חנות? כן, אחר כך. למה? ממגנפקטורה. מגנפקטורה. היה לו חנות, אז אמא כבר הייתה עסוקה, והיא באה הביתה לבשר ולהכין בשביל ארבעה אנשים. היא עבדה קשה, היא עבדה קשה. קשה מאוד עכשיו, ואני עד היום אני אוכל את עצמי. למה לא הבאתי אמא אלה? יכולתי להביא, אני יכולתי להביא, כן. אבל... כולם מהקיבוץ הביאו.
כן, ואתה לא הבאת? חשבתי, יש אח ויש אחות, אמרו שאח תרחות שתרתן, אז היא תביא לו. אין לי תביא, ובסוף זה היה כבר מאוחר, צושפט. כן, ככה זה, אני מבין אותך. באיזה גיל ידעת שאתה הולך לעלות לארץ? מתי ידעת שאתה עולה לארץ? שהייתי בן, שאחותי נוסע, הייתי בן 17. ואחותך בת כמה הייתה? 19. היא הייתה גדולה ממך בשנתיים? אז היא נוסעה, ידעת שאני גם כן. היא גם הייתה חלוצה בחלוץ הצעיר. חלוץ הצעיר, יצאנו בהכשרה, יצאנו. כן, איפה הייתם בהכשרה לפני העלייה? אני הייתי בקלוסובה. ואני יחידי בארץ, בארץ. שבאו, אני הייתי 9 חדשים בהכשרה, אתה לא תבין, לא הייתה בהכשרה. באו להשאיר אותי לעלייה. אמרתי, אני לא רוצה. למה? הם יושבים אנשים 3 שנים, 2, ואני רק 9 חדשים, אני מוותר. אתה ויתרת על הזכות לעלות? עד היום האישה הזאת באה ליגור פעם. כלומר, עד היום אנחנו לא יבין איך בן אדם קם ומצא, לא רוצה את העלייה. אנחנו לא הבנו אותך, לא חושב שיש איזה טריק. כל הכבוד. אבל חק, היה כל... אז מה למדת בהכשרה? עשית עבודה חקלאית שמה? אין חקלאית ביתרת, במחסורת, מסורה. עבודה במסור... מה, ניסור? עבודה... שם התחלת את הקריירה. שם התחלת את הקריירה בנגרות. לא, לא. פרח עובדת שם. אבל מה, אני הבאתי נעלי כדורגל וחוצה. המנהל רואה את זה, לא שפירה. אתה תשחק בקיץ בכדורגל. נו, אז נתן לי עבודה קריירה. וזה ילד שאני לא הייתי חשיר בחיים, אני אגיד לכם את זה. מה אתה אומר? יורדתי, באתי הביתה. מה, עסקתם בלנסר? לא, הצלחתי לסחוב את הבולים לטרקטר. יואו! ושם עלייה הייתה. יואו! קודם היה חשמל, אחר כך לא מחשמל, הוא משלם פרוטות לקיבוצניקים, והם התרבו את זה. מה אתה אומר? אתם סחבתם את בולי העץ הקרדים? סחבתם בעלייה, בעלייה, בעלייה. לאן? למנסרה? למקום של לנסר את זה? ככה? עבודת פרח עבדתי. אני מתאר לעצמי. כל היום בסגרירה? כל היום, להביא ולעשה להביא. אז מה, היו רותמים אתכם עם חנאים? לא, לא, לא. לדחוף. לדחוף עם מים? לדחוף עם מים. היה על הגלה? היה 4 איש על הגלה, ברור. וצריך לדחוף את זה. ולמיס את זה, ולמיס את זה. רק לתחום את זה. איך העמסתם? בידיים, בידיים חצי ואחר כך עוד חצי. וואו, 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 וואו. עבודת פרח, עבדתי. אני בטוח, אני בטוח. אבל אחר כך שנה, בקיץ נחתי כבר טוב מאוד. נחת טוב, שיחקת כדורגל. אז חותכתי כבר במכונה, אני חותכתי את העצים ביד. ביד? לא ביד, במכונה. רגע, זה עבד על חשמל? חשמל, כן. חשמל, זה לא כבר לא ביד. לא, לא, לא. היה חשמל כל הזמן. אבל חבל הזמן עולה חשמל כסף. בטח. ולדחוף לא עולה כמעט. בטח, בטח. הקיבוצניקים עבדו בחינם. כן. הבנתי. איזה זיכרונות יש לך משם? מאיזה? מצאת שם, האהבה הראשונה מצאת שם כבר? לא. עוד לא? אני יודעת שאני רווק, אמרו כולם שאני רווק. אמרו שאתה רווק. רווק זקן. רווק זקן. אמרו שתהיה רווק? רווק זקן, ידעו כולם. למה ידעו? אני לא יודע. תספר לי איך זה שאתה רווק זקן. זהו עובדה. שהתחתנתי בין 34. מה אתה אומר? עם בת מגלובוקר. גלובוק, איך עד גיל 34, כן. בחור שכבר היה מקובל בגיל 20 כבר מתחתן? הייתי שומר סודות וכולם, נכון. מרקעתי את כולם, רוכבו איתי, כולם... נכון, לא יצא. לא היה עד היום, לא מצטער, לא היה עם מי. לא חשב, לא, לא מצאת. לא היה עם מי. ב-34 מצאת מישהו עם גלובוק. באת, אחות, באת בעירה שהכרתי, בעירה הכרתי. יכול להיות שמישהו למעלה החליט שאתה... זה, אני גם חושב ככה. זה הזיגוג שלך. אני גם חושב ככה. הנה, הנה. כן. שם. יפה. עכשיו, בוא עוד קצת, עוד קצת, לפני שאתה עדיין בעלייה לארץ. כן. אתה חישלת את עצמך, התחשלת מאוד כן, בהכשרה כן, הזו, כן. בתקופת ההכשרה הזו. חשבתי שגם עסקתם בחקלאות קצת. אף יום אחד הייתי ביגור, אני 76 שנים. כן. יום אחד עבדתי בחקלאות. זה מספיק. כובשו את יג'ור, כובשו. כן. 48. כן. אז נתנו שם פרדס. אז נתנו לי, שלחו לי יום אחד שני איתה את הניסים, וזה יהיה חלק. זהו, בזאת סיימת את החלק החקלאי שלך. אוקיי. זה עונה. כמה הייתם בהכשרה, בקבוצה הזאת של ההכשרה, במקום, בנגריה, במנסרה הזאת? כי 60 איש, 60 חברים. 60 חברים? בחורים בחורים. וכולם היו מהאזור שלך? לא, לא, מכל הארץ, מכל פולניה הגיעו, מכל המקומות. עכשיו, איך היה
השיטה לקבוע שמגיע תורך לעלות לארץ. איך הייתה השיטה? מילאו טופס, מי שמילאו טופס, היה כך וכך שנים בחלוט. בחלוט. מילאו טופס, וחיכו, שלחו אותה לאן שאתה נוסע. הבנתי. אני פולשת. פולשת? אנחנו עם מין... זה פולשת 20 פעם יותר גרוע. שם לא היה נפט, שם כל אחד היה מבקבוק קטן, מכניס פתיל ומדליק עם קצת נפט. וככה זה היה? ובערב זרקו עם עץ, יירו את החדרים עוד. ככה? אני עוד כן, בזמני. בזמנך? באיזה שנה זה היה? ב-33. עד איזה שנה אתה היית בהכשרה? עד איזה שנה? עד 40 ו... לא, 30 ו... עד 33. עד 33. אתה עלית ב-33 לארץ? 35. 35? עד 35 הייתי. עד 35? כן, ירדתי קצת. 35, היית כבר בין 20 ו... כמה? ב-21 וחצי. 21 וחצי. ויכולת בעצם לעלות עוד קודם לכן, יכולת. כן, עוד חצי שנה קודם. חצי שנה קודם, אז אתה... אחר כך כבר ידעו שאם אני לא אשתוק, אם אני... אתה כבר עלית. כן, עלית. אח שלי היה אולי לפניי, אח שלי זה דוב, אח של רובי, אבא של... אח של רובי, ואחותי קודם, ככה. אז כבר הידע. אבל אני... איך באת לארץ? דרך טריאסטה? טריאסט. כן, טריאסט. אמרו שהייתי בחוץ לארץ פעם, שלחו... באתי עם רכבת, ישבתי בוורשה, רכבת נכנס בתוך הנמל, אדם בי הרכבת לעולניה. לא היית, לא ראית כלום. לא ראיתי כלום. לא אוסטריה ולא... יצטרכו לשאול לחוץ לארץ, אמרו, אתה התקיית גם בחוץ לארץ. אתה בילית, היית בפולניה, היית בחוץ לארץ. באוסטריה, היית בזה. איזה אוסטריה, לא הייתי באוסטריה. מפולניה, תקף לאינטרס. כן, אבל בדרך עוברים. לא? בדרך לא עוברים דרך יוגוסלביה, דרך יוגוסלביה. לא יצאתי מהרכבת, רכבת מיוחדת לקחו, היינו 1,000 עולים. עולים. איזה אונייה עליתם? באיזה... פולניה. פולניה, כן. אונייה פולניה. אונייה גדולה, כמה היה? 10 קוב, איך קראו מוזו את זה? אונייה גדולה. 10 סיפונים? לא. מה? כל אונייה היה כמה קוב, כמה לא קרה. כן, כמה טונות. כמה טונות, כן. אז הייתם חבורה מאוד מאוד מגובשת שם. כן, כן, מגובשת. מתי ידעת שאתה בא ליגור? זה היה לבעיה. אני באמת, משני קיבוצים פחדתי, לא מה אני לא יודע עד עכשיו. מכפר סבא שם, מרמת הכובש פחדתי. ומגבעת השלושה. למה לפחד? אני לא יודע, אני לא יודע, לא יכול להבין. שמויס, שמויס בטח. שמעתי ששולחים ליגור, יגור לי 4 חברים כבר כאן. איפה? ביגור. היו לך פה? היו כאן, לפניי באו. כן. אז שמעתי יגור, קלתי משמחה. יופי. אז יגור. ותקף, שדרו, כולם, שבאנו 10 חברים פה, ביד אחד. כולם שדרו 19 למחצבה. אמרו, אתה תלך לבניין. מחצבה, רגע, אלו שהלכו למחצבה, זה המחצבה של... 4.5. של 4.5. כן. על יד, הצומת... כן, כן, לפני חיפה. לפני חיפה? ואני שולח לבניין, אנחנו היינו קבלנים, בניין. עבדתי בחיפה בבניין. עבדתי עד מ-35, עד שהתחילו מראות 36. רגע, אני בעניין הזה רוצה. אתה לא היית בעל מקצוע בבניין. לא, אבל לימדו אותי תפסן. לימדו אותך להיות תפסן? כן, כן, עבדתי בית חולים רמב"ם בוניתי, דובה בוניתי. מה אתה אומר? כן. אז אכלת את היציקות, לא יציקות, את העץ, העץ, התבנית, לבנות תבנית. תבניות, התבניות של העץ. לימדו אותי מקצוע, אז כולם כינו בי, חבר'ה. כן. אתה במקצוע כבר, ואנחנו עובדים במחצבה. מחצבה. איך זה שאתה קיבלת פרוטקציה? זה פרוטקציה, בלי פרוטקציה. ככה יצא. זה מזל. כן, מזל. אז אתה עבדת בבית חולים רמב"ם, בבית תגובה. עבדתי בבית חולים רמב"ם, כשהיה חנוכת הבית של רמב"ם. הזמין את כל הפועלים. כן. רבו שפירא, אתה נוסע, יש חני לו. לא היה בית מלון, לא הייתי בונה, הייתי נוסע. כי אני יודע אם אני אף פעם לא אהיה שם. בבית חולים אני אהיה עוד שם, עוד נדאג. אבל לא היית. ראיתי דווקא בית חולים עשו... לא, בית חולים לא, בקרמל הייתי. הבנתי. תגיד, אז היית עד מאורעות 36, מאי, עד חודש מאי 36? כן, עוד חודש. עוד חודש? ואחרי זה? זה בסוף, נהרג שומר שלנו. מי זה? רוד, אני לא מכיר אותו. איפה הוא נהרג? לא, יותר נכון, הסוסה נהרגה, הוא נפצע קשה. הוא נפצע. להבדיל. הוא נפצע,
איפה הוא פה? בשדות? באזור? בשדות שיגור, כן, הוא היה רפיינרים, זה היה שדות שלו. רפיינרים, כן. הוא היה נהג אגד, הוא היה בחיפה, שעברי. ואז... אמרו, אתה צריך במקומו, אתה צריך להיות בזה. שפר לך, באו אליי, שפירה, תראה. אין מי ששומר, אנחנו מוכרים שומר, רודלף נפצע. וכמה ימים תהיה שומר? טוב, כמה ימים, טוב, נרכב על סוס, כמה ימים. נתחלו את הסוס רצה בצייה קטנה. ובאו אחר כך עובר השבוע, שבועיים, נו, ובניין גם כן רוצו שנעבוד. תראה, תמשיך להיות שומר. תראה, אני ממשיך. זה לא כל כך רע, זה די נחמד, די מעניין, די נחמד, זה מעניין. אבל בתנאי, הסוסה שאנחנו נותנים ביגור היה, באים בסוסה עובדת, צריכים לרכב, מוצאים אותם מהריתמה, ומרכיבים ארוכה ורוכבים. אני דבר אחד, רק שיקנו לי סוסה רכיבה. יש סוסה גדישה והספילה. איך קראו לה? יש ברבים, יש גדישה שהיא עובדת. סוסת עבודה. סוסת עבודה, צילה קוראים לזה. כן, ויש סוסת צילה שהיא לרכיבה. נו, אמרו, טוב, תחפש. חיפשתי זה, ביקשו, פרדת מטולה הביאו לראות אותה, ביקשו 25 לירות, זה הרבה כסף. זה הצילה, על הצילה. הצילה, מה זה? ובאתי למזכיר, לגזבר, יש לי סוסה, בואו 25, דוקטור, 25, אתה יודע כמה זה? זה 4 חדשים פה היום, צריך לעבוד על זה. דוקטור, נו, אז אני תרכב אחר, אני לא ארכב רק בקשר אחד. יש ניסויים כבר לא פחדו לנסוע, כי הורגו שומר, פצעו. אז צריכים רק רווק לחפש. יהיו רווק זה שפירא. רווק זה שפירא אברהם. אז אתה תשמור, נו, אז אתה לי 20 שקל, נדיר. צ'ק על 20, וחמישה, אולי תוריד 5 לירות. תתמקח. ראית את הסוסה הזו, לא נועיל מהכסף, שאיפשר, רוצים להוסיף עוד 5. לא היה לי כסף בכיס, הייתי עוד 5 שלי. ברור. אני רוצה את הסוסה. הסוסה הייתה עוד לא, הוא קף עוד לא היה לה. צעירה לגמרי. ויפהפייה, תראה. יפהפייה, אני אומר לכם. וקראתי, כמה פרסים לוקחתי בריצה יותר. כן. העיקר הבאתי, ואז התחלתי לרכב. רגע, הם הסכימו על ה-20, לקבל 20 לירות? לא הסכימו, אני מסרתי את הלומת, לא היה 5 שלי, אותי גם כן נותן. אבל אז בסוף קיבלת את הסוסה באיזה מחיר? 25. אז איך, אז הם הוסיפו, יגור הוסיפו? היא נתנה לי תקף, 5 מזומן. זה לא אמרת לי. 5 מזומן נתנו לי. אני חושב שאתה ידעת שהכסף אצלך בכיס. לא היה עוד 5 שלי פרטי, הייתי גם כן נותן לראות את הסוסה. הבנתי. הבאתי את הסוסה, מי היה? ממי קנית את הסוסה? מלבנון. לבנון? לבנונית? ממטולה. ממטולה. ממטולה, מלבנון הביאו אותו הרבי יחד. איך קראת לסוסה? מרג'יון. איך קראת לה? או, איך קראתי? הסבירו את כל השם, היינו 10 שומרים בסביבה. כן. חסרו כל השם, התברר שמשק, אלכסנדר זייד, יש בת יפיפייה, יפה מאוד. קראו לו כוכבה. כוכבה. נו, אז בוא נשתנה כוכבה, אז קיבל לזה, על שם של הבת שלו. אז כוכבה על שמה, על שמה של הבת של אלכסנדר זייד. הבת של אלכסנדר זייד. והיא באמת, אתה הילפת אותה גם? באו כל השמיים, אתם מומחים מבתיקים, שמו שקיים עם מים בחול, והסתדלו עם חבל ארוך, עובדו די קשה. השנים, ולא נתנה לעלות אף, ואני רואה שכנוסעתי לחיפה, קניתי קילו סוכר, וכל פעם... לפנק אותה, לפנק אותה. לא נתנה לעלות אף אחד. רק אותך. רק אותי. מי שעולה, טייק והפיל אותו. התחלתי לשיר, והתחילו לרקוד, לרקוד, והופ, השתקלה והפיל אותו. כן. היא עומדה אחר כך, אני שאתי בצבא, גייסו אותי, זה. ושנה אחת אף אחד לא עולה עליה. באתי לצבא, היא כבר לא עומדה הרבה שנים ברוך ברגליים, ולא שואלו אותי. נכנס קודם בא אחד, שפיר, יש קונה לסוסה שלך. נותנים ככה וככה כסף. כמה יש האוטו נתנו, תמכור את האוטו שלך, יתנו יותר. אז הוא פחד ולא מחר. אבל אחר כך הייתי בצבא, כבר הצעירים עלו בתפקיד, הם קודם שלו לשפירה, באתי איפה הסוסה, הסוסה מחור. מחור. תגיד לי, אז אתה, הפכו אותך לשומר קבוע. כן, אבל רק 7 שנים.
שבע שנים היית שומר, אבל היית שומר מטעם של הקיבוץ? של הקיבוץ, כן. של הקיבוץ. לא נטר, נפיר, לא שום דבר. היה ארגון של השומר. כן. אז אותי לא רשמו בארגון, למה שאני לא עובר מקום אחר, לא. אתה חבר קיבוץ, אז אתה... רק יגור. למה אתה לא שותה? תאכל משהו. יפה. אז אתה היית שומר. תספר לי איזה שהם אירועים מיוחדים מהשמירה שלך. השמירה שלי. בא שומר אחד, גם כוותיקים, מתגרש מהאישה לפני כמה שנים, ובא, חבר'ה, אני הולך להתנסה להתחתן. לאן? לקיבוץ דן. הייתי בכשרה יחד ביוגוסלביה, ושום הכרתי את החברה שלי, אבל אני הייתי קודם, שיוכלו אותי לשאר עמקים, ואתה שלחו לקיבוץ דן, שם הכיר בחור והתחתנה. עכשיו נודע לי שהם התגרשו, לא הם התגרשו, הציעו את המיטה מהאוהל. לא הם התגרשו, הם הציעו את המיטה מהאוהל. אז דיברת, ואני נוסע איתה ואני מתחתן. נו, הוא לוקח את הסוסה ולוקח עוד שם ילדות לצרה ונוסעים להתחתן. באו, כולם התעשו, אני עשרה שומרים, מכל קיבוץ שתי שומרים. חבר'ה, מאיר, אני חתרן, צריכים לקנות את המתנה. מה לקנות לקיבוץ תיק מתנה? רדי אין באף אחד לא. רדי, אין, רק בחדר אוכל יש רדי. בוא נקנה לו רדי, עם כסף. אומר, אלכסנדר זייד, הבן שלו, גיורא. חבר'ה, יש לי צה. יש עדר שעושה לכם צרות כל השנה, רבי. על יד הראשי, על יד... רב דלמם, רמל. יד הקריות. על יד הקריות. עושה לכם כל... בוא נתפוס פרה אחת, נמכור, נשחוט, נמכור, ונקנה לו רדי, בעיה. התעשו כל השומרים עם חבלים, עם סכינים. נוסעו להסתדר, או, הפרה הזאת תנגן, הייתו מייח. לכו עם חבלים, תופסו אותו, שוחטו אותו, מוכרו לשאר עמקים, לקחים ב-27 לירות, נוסעו לזה, קונו לו רדיה, זר פרחים, והוגה שמו, בבוק יין עלק, מחכים, פתאום נודע, מאיר הגיע. מאיר הגיע, לא יתחתן? מאיר, אז... הבעל נודע, זה שהוציא את המיטה, נודע שיש לך אתר חדש, הוא שוב השאיר את המיטה, יחזיר לו. אז שוב רווק, אמרים, בא רווק. דוקטור, טוב, אבל החלף סחסוסה לכל הפחות. בקריית שמונה, בזה, חליסה. חלסה. אז מה, זה כבר לא פייר. שפירא אברהם רווק, אין לו רדיו. מאיר רווק, יש לו רדיו. זה לא פייר. צריכים לעשות את זה. נוסו, ראו עדר. הפער הזה ינגן לסר שפירא. נו, חיכו, לקחו, הרגישו את כל השומרים, באו, לקחו סכינים ואבל עשו לשם, פער באמת צעיר, תופסו אותו, שוחטו אותו, שרם קנו אותו, יש לי כסף, נעשו לזה, והביאו רדי. עד היום תקומו. רגע, אנחנו כבר נצלם. אנחנו נצלם אחר כך. יש רדיו. עד היום הרדיו שלי מנגן, וכל השנים שחיו עכשיו, אף אחד חי כבר, אני נשארתי רק. באו כל פעם, בואו חבר'ה לשמוע את הפעם מנגן את שפירא. איזה סיפור. אז זו הייתה שיטה, אם הייתם צריכים לעשות איזה קופה קטנה, הולכים לקחת איזה פעם מהשטח, או פרה. הם עשו צרות, באמת הם עשו צרות. היה לך, זהו, היה לכם, תספר לי מה זה צרות, נקרא צרות עם השכנים, הם עולים על השדות שלכם? עולים על השדות. זה לעשות רישקול, קוצרים שאנחנו צריכים לצלול, לעדך שלנו שם. ‫תהי כפולים על הסודות, ‫תהי גונבים. ‫כן, כך חותכו לי את היד, ‫אני לא מרגיש שם דבר. ‫מי חתך אותך? ‫ערבי, מגל. ‫בגלל שבאת ל... ‫לא, התחילו כבר, ‫זה התחילו כל המלחמה כמעט. ‫התחילו המלחמה, התחיל כבר. ‫אז הוא בא, אתם צריכים עשב, ‫אני צריך בשרסוקים גם כן עשב. ‫ואני יוצאתי בצד זה בלי רובה. ‫בלי רובה, והתחילו זה. ‫התחלתי לא לתת לו לנסוע, ‫אז ככה זה מגל נתן לי כמכה. ‫האותי כבר הגיעו לפלחים, ‫ראו את זה, באו לסעה הזו. ‫הוא ברח, והגלה נשאר. ‫קחת הגלה, הבאתי לגור, ‫ראיש, חותכתי את כל הריתמות. ‫חתכת? ‫-חותכתי. ‫למה לחתוך? ‫של ערבי, נו. ‫ריתמות טובות. ‫מה? ‫אפשר היה לעשות משהו ‫עם הריתמות האלה. ‫אין מה לעשות, צריכים להחזיר לסוסים. ‫מה זה, זה משטרה אנגלית עוד? ‫מה זה, לא אבקה פטרושקה? ‫נו, באו למשטרה, ‫הבאתי לגלה למשטרה, באו, אז עשו את זה זיהוי. אז אחד שותר לי, זה שעמד בשמאל, לא, זה שעמד בשמאל. הוא מודיע לך. העיקר, לקח את הסוסה ונסע, הגיעו משפט, אומר השופט, העורך דין. ביקשתי פיצויים, זה, הייתי חולה,
תראה, איתו חולה. בתנשאי שאיתו חולה קיבלת מזכורת, נכון? כן. שבית חולים לא עולה לך כסף. אז מה אתה רוצה כסף? מה אתה רוצה כסף? הכאב. הכאב זה לא חשבו, זה לא קיבלת שום דבר. לא קיבלת כלום. עד היום, אבל כאן מת אצלי כל ה... מה, אין לך תחושה שם? אין לך תחושה? אבל אני לא יכול ללכת עם שעון כמעט. זה הכל מהמגל הזה? מהמגל? כן. כן. תגיד לי, באיזה שנה נהיית שומר? 36? בסוף 36. אתה הכרת טוב את אלכסנדר זייד, את גיורא זייד. גיורא, כן. את אלכסנדר, לא, הכרת. הכרתי, אבל לא טוב. תגיד לי, אתה מכיר את הסיפור איך עשו נקמה בטבש? כן. תספר את הסיפור. כן, אני אגיד לכם בדיוק, כי אני באתי עם האיש שעושה את זה. מי זה האיש? זה מטולה, לא מטולה, מכפר גלעדי. חנקין? באמת לא מזמן. כן. חנקין? לא. חנקין לא. אני חושב שחנקין, יצחק חנקין. יצחק, לא בטוח, לא בטוח אתם. אז הוא סיפר איך שזה היה. ספר לי, מה היה? החליטו שגומרים עם... איך ידוע שזה היה טבש? ידוע, הרבה זמן ידוע. כן, ערבים, כן, חברים שהוא, זה אלכסנדר זייד, מה זה? תכף ידעו מי זה. דרך הבחורה שעבדה אצל אלכסנדר זייד ידוע, הבחורה הייתה נערה בדואית שידעה את זה. לא חשוב. בסדר, אני ישר. ידעו שהם ידעים. אז מה הוא סיפר לך? על הייתה חתונה אצל ערבים. אז לא, אלכסנדר זייד, אלכסנדר זייד כבר לא היה. בא בן, זה גיורא, עם שני הבתים, שני בנים, נוסעו לחתונה. והוא התלבש כמו הבעיה, עם הסוסה, גלי, הוא העמיד את האוטו, 100 מטר מהזה. ניגש עם הבעיה וניגש לדופק באוהל. גז הגעתה זה, איך קוראים לו? קאסם טבש. קאסם טבש, דוקטר, כן, הוציא את המאוזר, טה-טה-טה-טה, רץ בר לאוטו וגומר. הוא סיפר לך. הוא סיפר לך את זה. כן. הבנתי. מה עוד אתה זוכר ככה מהתקופה של המאורעות? זה לא היה תקופה קלה. זה לא הייתה תקופה עד קלה. עד היום אני לא יודע למה. תראה, ביגור היה הכל, הגיע כ-20 עמדות שמירה. וכל לילה שמרו 20 מיש לכל הפחות. ואף ערבי לא נכנס באף יישוב אחד, כול תרגל, תרד עד עדה, שם נכנסו. כן, גבעת עדה. גבעת עדה, שם נכנסו. שם רצחו, שם רצחו. כן. יתר באף, ופחד היה פחד אליהים. ואני הייתי עולה חדש, שמרתי עם אחד שהיה פרש בצבא פולני. והוא, שפירה, אני שומע, אתה לא שומע? לא, אני שומע רעש. עוד בני מסכים, סוחב אותי בסחילה קילומטרים. פחד. עד שבאתי ובאתי, אני איתו לא שומע יותר. אתה מכיר את פרשת ליזרוביץ'? אני זוכר שתפסו. אתה זוכר, אתה זוכר. קצין האנגלי? קצין... יהודי. יהודי, כן, כן. אתה לא... אתה לא הייתה... לא. טוב. תגיד לי בבקשה, כאן בסביבה, ביגור, היה יחסית שקט בסביבה. שרגו שלושה אנשים. מפה? 31. לא, אני לא מדבר על 31, אני מדבר על 36. לא נכנסו, אף אחד לא הייתי. שולחים על המגרש כדורגל לשחק, עולו על ההר ויורים עליהם, אחד נפצע אפילו. כן? כן. תגיד לי, אתה הכרת את וינגייט? מי? וינגייט. וינגייט, הכרת? הכרת רק שהוא ישם פעם ביגור, אם שם באחד רוחי, אם ישנו גם מילה. זה הכל, לא יצא לך להכיר את הפלוגות הלילה ויכול... אותי שמרו מהשמירה, לא הלכתי אף פעם בשום מקום, חנית אפילו לא נתנו לי לעלות. לא נתנו לך לעלות. לא, שמירה, צריכים שמירה. שומר. ומה, לא גנבו? איך היה סדר יום שלך כשאתה... היינו שני אנשים, אני נותר אחד. נותר, כן. נותר מהמשטרת היישובים. היינו יוצאים בלילה, ביום ובלילה. ביום ובלילה, אז מתי ישנים? באים הביתה, ישנים כמה שעות ויוצאים עוד פעם, יום ככה ויום ככה, יום ככה וככה. אם יש מסדר שהקצין בא, קושרים סוס בשדה, שערבים יהיה שומר. שיחשוב שיש שומר. שיחשוב שיש שומר. אז היית, איך היית מסתדר יחד עם הנותר הנוסף? אז נהנה... לילה שלם היית שומר? לא, לילה שלם, עד 12. 12 צריכים לישון, בארבע קמים. באים הביתה ב-12. כן. ואם אחר כך בבוקר קרי, יום ככה, יום ככה... זה קשה. קשה, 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 חושבים שזה... ואיך אתה, הפטרול שלך על הסוסה, היית מפטרל עם הסוסה... היה לנו עד רפיינרי, עד רפיינרי לסוף. עד רפיינרי הייתם עומקים... עד רפיינרי, כן. היה לנו אדמות בקריית חרושת, היה לנו אדמות גם כן. אז הייתם מגיעים עד שם. כן.
בלילה אחד היית מגיע לעשות סידור? לא, בכל מקום, בלילה שוכבים, תלו, יש שם שייל יג'ור, יש תירס. כן. אני שוכבים שם כל הלילה. כן. יש עגבניות. תפסת עגבניות גונב ערבי אחד. לוקחת כל העגבניות בכפייה שלו. כן. ולראש על הראש. תמיד סיפרתי סיפורים, הילדים עד היום, לספר. כן, שהיית, מאכת לו את העגבניות. כן, כן. על הראש. אז... סדיסטים, היינו סדיסטים. כן. מכות, מכות, מכות. מה, הלכתם מכות הרבה? היו הרבה מכות? לערבים, סתם, הביאים אותם יגור ונתנו למכות רצח. למה? אני לא יודע. בכל זאת. אני לא יודע. אבל הייתם... אני לא יודע, אני לא יודע, באנו ערבי אחד וניקה לנו, החזיר אותנו יום שלם. הוא גונב כמה תפוחי אדמה. וניקה את כל המחנה ישב יום שלם ורחצה את הרצפות וניקה עשבים, הכל עובד אצלנו. רק בגלל שהוא גנב כמה דקות. והיית הביא למשטרה, איך שפותחים את הדלת, ראש כוחה, תחת מכות. אני לא יודע למה באמת הייתי סדיסט, אני אומר לך. כן. מתרגלים ככה וזה מקובל ככה. זה לא בסדר. טוב, לא. איך עם אשתך נוצר הקשר מחדש? איך התכתבת איתה כל השנים? אף פעם לא. איך אתה הייתה ברוסיה, הייתה בשביר, ברוכה מפולה, מהעירה שלי, ברוכה לשביר. ברוכה מהעירה. מתי הגיע לארץ? ב-47. ב-47 הגיע לארץ? כן. והיא עברה את המלחמה בסיביר? בסיביר. והגיע לארץ, ואיך נפגשת איתה? נפגשת ליגור, פתאום פרידה. פרידה! אני נבהלתי, אני לא ידעתי עד היום, אני מצטער. לא ניגשתי כמעט. לא הבנתי. התבייקתי לך, נתת את היד וזהו. לחצת את היד וזהו. לא, לא... לא. אחרי שלא ראית אותה 15 שנים. כי אני לא, היא לא הייתה חברה שלי. ברור. אבל בת עיר שלי. בת כמה היא הייתה יחסית אליך, מה הפרש שנים? הרבה, ב-8 שנים. 8 שנים? הייתה צעירה ממך. כן. הבנתי, אבל זכרת אותה. כן, ברור. איך זכרת? האחות שלה הייתה בבית שלנו הרבה, הייתה לומדה יחד עם האח שלי, הייתה קמית. הבנתי. אז ראית אותה, ומתי... מתי נהייתה אהבה? הרבה, הרבה, עד שחבר שלי נפטר, אז אמרתנו, בוא נתחתן. מה הקשר? החבר שלה? שלי. אז מה הקשר של חבר שלך? או, אז נעשה ללא טוב, נעשה לשמשמם, היה לי זה... התחיל להיות לך משעמם? כן. אז היית צריך בשזה, שהחבר שלך ילך, ש... נסענו לגראט שם ירבי. כן. הנסעה משפחה איתנו מגלובוקה גם כזאת עידים צריכים הרי. כן. אז אומרת האישה לאיבל, הוא יבוא גם כן להתחתן. אבל מה לעשות עם הבת בת 8 כבר זה? אז בוא שפיר, קח את הבת לתאיר בנהל, בזה מגבד, ואנחנו בינתיים נתחתן. הבנתי. אז באותה הזדמנות שהם היו עדים שלך ושל אשתך, אז הם גם כן התחתנו. הם חיו בלי חופה וקידושים? חופה וקידושים עשו שם. לא. הם חיו לפני זה, בלי חופה וקידושים. לא, לא. הבנתי, הבנתי. אוקיי, אז היה, אז ב-47 התחתנת. אני אספר עוד מהשמירת הרצאות סיפור. בטח. השומר שלפניי יצא לשמירה, ואמרו לפלאחים, הוא היה בריון, הוא היה בריון. הוא היה בלגיון הזרים בצרפת, הוא ברח. הוא היה הכי חזק בעולם, חשבתי, באמת גיבור היה. אז הוא נוסע לשמירה, ואמרו לה להביא פתייה לשומרים. אז לוקח את האקד עם פודיק, אתה יודע מה זה? פודיק. פודינג, בטח פודינג. אז בלי פודיק לא היה קיבוצניק. כן. לקח עגלה עם פודיק, יקש עם פודיק ונוסע. בא לעגלה איפה שומרים השומר, הוריד את הפודיק, התכופף, וזה, ופתאום פותח עליהם יריות. הסוסה נהרגה תכף, והוא קיבל כדור ברגל כאן או בבטן, לא זוכר איפה, וזהו. אז בת אחת באה לריצה להגיד שמה שקורה עם רודולף. לוקח הסרשן שלנו, לוקח עוד שני זה, והוא לקח טנדר, והיא נוסע לשדה, רפיינרים זה היה. לכיוון הרפיינרים. בא לרפיינרים, תכף קיבל כדור באקדח. גם הוא? הוא. אז חוזר הביתה, הביאו אותה לבית חולים, הביאו אותה, ובאו כאן, לוקחו אותה משוריין, קצין משטרה, היה ביגור משטרה, ועוד שני נותרים, אני ועוד אחד, ונוסענו עם ערבים גדולים, באו לשדה, שקט, איפה? מכאן יורו, אנחנו באים, ראינו בחור בן 17, רגל כמעט קטועה לגמרי.
הוא קיבל מג'יף מרובי צייד, כמה כדורים בתוך הרגל. וזה מתמפץ נו, אז לוקחו את הטייק לבית חולים, ואז החלפתי אותו. כשהוא נפסד, החלפתי אותו. אחרי כמה שנים עובר, אני בא לחתונה אצל הרבים בשפרם, בא לחתונה, אנחנו באים, יושב מודינו הרבי, צולע, מדבר עברית טובה מאוד, אז הרבים לא ידעו עברית. מדבר את עברית, מעין אתה יודע עברית? זאת אומרת, ישבתי בצוהר 8 שנים. הוא היה בעוד 10 שנים בצוהר הוא קיבל בזה. ישבתי 8 שנים בצוהר. למה ישבת? מספר לי סיפור כזה. הייתי נער ב-17, באו אליי, תקבל 5 לירות, כך רובה, בוא תתאמן יום היום, פעם העיריות תיתן, תיגש ברפיינרי, שם אנחנו נביא אותך איפה, תעשה את הרמה קש, תשכב שם, איך השומר תגיע, גם כתירה ותהרוג אותו. הוא לא תחשב, הוא היה שקל, ואני לא הבנתי הרבה, לקחתי את הרובה והולכתי, והייתי פתאום שמיג, יוריתי בו, אבל הוא בחור זאת, לקח את הג'יפט, ויורק 5 כדרים, אבו חמסי היה. כן. יורה 5 כדרים, וכולם פגעו לי ברגל, והוריד כזה בית חולים, וכן לכם. וזהו. ואז ידעת שזה אתה? אז אמרתי לו, אז דיברנו כבר. כן. שאני אדחר. הבנתי, הבנתי. מה עוד, עכשיו, ביומיום עבודת השמירה, זה היה בעצם עבודה די סיזיפית, זאת אומרת, קצת גנבים כן, פה, כן, גנבים כן, שם. כן. בזמן שאתה היית שומר, גנבו לכם עדר, או גנבו לא, לכם לא, ציוד לא, יותר לא, יקר? לא, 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 לא הגיעו אפילו, הרבים לא יסייכו לעשות את זה. לא. זה לא פעם. גנבו בשדות תירס, עגבניות, חשיש קצת להפרות שלהם, לא יודע. חשיש? חשיש, עשב. עשב זה חשיש בערבית. כן, נכון, נכון. אתה למדת לדבר ערבית? למדתי, לא למדתי. אבל למדתי, דברתי, אבל שוכחתי את הכל. הייתי הרי באיש, אחר כך הייתי ב... כן, במיחידת המיעוטים. במיחידת המיעוטים, דיברתי טוב, שוכחתי כמעט לגמרי. כן, שלא משתמשים בזה. לא משתמשים, לא למדתי בית ספר, אם לומדים בית ספר עוד, למדתי מדיבורים. כן. שוכחתי לגמרי. אז אתה התחלת להיות שומר בשנת 36? 36, סוף 36, עד 48. עד 48, אבל בשלב מסוים אתה הפכת להיות שוטר. שמקבל משכורת. אז קיבלתי משכורת מהמשטרה. רגע, אבל בהתחלה אתה היית שומר של הקיבוץ. של הקיבוץ, כן. מתי הפכת להיות שומר מטעם... 30 ו... מתי הפכת להיות שוטר במשטרה? 39, אני... 39. פחות, לא, 38. 38. אחר כך עברתי, הייתי גפיר קרוב. גפיר, כן. אחר כך עזבתי את גפיר, פתרתי. עברתי משטרת היישובים. היישובים. הייתי מדריך שם גם כן. או, אני רוצה לשמוע עכשיו את ההיסטוריה. ככה, התחלת שומר שדות של קיבוץ יגור. קיבוץ קבדור, כן. 38, אתה מתגייס למשטרה המנדטורית? לא משטרה, משטרת היישובים. משטרת היישובים. משטרת היישובים. GSP, JSP, Jewish Settlement Police. כן. ושם עברת קורס ונהיית, היית קורפורל? קודם עברתי קורס, ספר לך קודם. אוקיי. קודם ב-37. כן. שפיר, אתה יצא לקורס מדריכי נשק קל. של ההגנה. של ההגנה. כן. אמרתי קורס נשק קל. איפה היה קורס? בדליה. דליה, אוקיי. דליה תל קרמל. לא דליה תל קרמל, קיבוץ דליה. קיבוץ דליה, כן. הייתי שדר, עברתי את הקורס, באתי והדרכתי את החדרי יגור. ודרכתי את חברי יגור, אחר כך דרכתי עם שאר המקים ופחסידים. בכל הסביבה. כן, אבל לא כל יום, לא כל יום. בערבים לפעמים, שבתות. נו, ואחר כך עברתי ב-42. לא, אתה עוד, אנחנו מדברים על זה. את הקורס הזה של הנשק קל, אתה עברת עדיין, עוד לא היית שוטר עדיין. עוד לא היית שוטר במשטרת היישובים העבריים. עוד לא, לא, לא. מתי החליטו שאתה מתגייס למשטרת היישובים העבריים? הרי זה לא החלטה שלך. הצטרכתי מדריך שם. הצטרכתי מדריך. ושומר שלוקח כסף. כן. יגור עושה חשבון. עשה חשבון. שכדאי לך לקבל משכורת. אני ככה שומר. ואני בן 96. מהכיס לא הרווחתי אף פרוטה אחת עוד. אני מבין, הכל הלך לקיבוץ. אף פרוטה אחת, אני מתבייש לזה חברים, חופש ועובדו, זה עובד ככה. פרוטה אחת לא הרווחתי לכיס. שפירקי, תגיד לי בבקשה. הוחלט בקיבוץ שאתה מתגייס
משטרת היישובים העבריים. לתחנה שהייתה פה בקיבוץ. יגור, בתוך יגור, כן. בתוך יגור. מי היה מפקד התחנה? יעקב קרובנט. ואחר כך היה מפקד חיפה אחר כך. איך קוראים? מפקד חיפה אחד היה. אז הוא היה מפקד של חיפה. יעקב? יעקב, כן, לא קרובנט. יעקב אחר היה מקריות, הוא גר. טוב, אז זה היה מפקד. כמה הייתם נותרים? 30. 30 נותרים? מחלקה, כן. מחלקה. הוא היה מפקד, היה סרג'נט? כן, היה סרג'נט. זה היה סרג'נט. אהרון דורון. אהרון דורון, ארווין. אלוף אהרון, ארווין. אלוף אהרון דורון היה. היה סרג'נט. בסדר. אז אתה היית קורפורל? קורפורל. והייתי מטעם ההגנה, הייתי מדריך. מדריך באותה הזדמנות. אז גם אז היית מדריך מטעם ההגנה. כן. אתה קיבלת איזה תוספת משכורת על זה? רק בלכיבה, בדסוסה קיבלתי שתי שקל, שתי לירות עוד. שתי לירות. בדסוסה. בשביל הסוסה. כן. עכשיו, אתה היית במשטרת היישובים העבריים מ-38? עד 40. עד 40? ו-7. ושבע. ושמונה אפשר נגיד. כל הזמן היית במשטרת היישובים העבריים, אתה נהיית בשלב מסוים קורפורל? קורפורל רק. אתה בהתחלה היית סרג'נט לא היית? לא, הוריד את זה. כל הזמן קורפורל. קורפורל. יש כבר ידעת אנגלית. כן. במסגרת הזאת של העבודה במשטרת היישובים העבריים, מה היה הסדר יום שלך? מה היה? שלי ברכיבה, שלי לא היה שייך לזה, הייתי שומר כל היום וכל הלילה. זאת אומרת, אתה המשכת באותו, את אותה עבודה, אבל עבודה, עם משכורת שקיבלתי... עם מדים. עם מדים. עם נשק לגלי, נשק לגלי תמיד היה. כן, כן. בטיולים תמיד לקחו אותי, מ-36, כל ציור שהיה ביגור לקחו את שפיר אברהם. למה? ללוות אותו. תמיד נשק היה לי. כן. נשק גדול לנשק. אז איזה טיולים ארוכים אתם עשיתם? במצדה היית? פנח. לא, לא, בטיולים האלה, אני שואל. פעם אחת? הרבה פעמים עשית את המסעות האלה? ברור, מה זה? עשית את זה ברגל או עם הסוסה? בסוסה רק באוסיף עליתי. מה? באוסיף עליתי ברגל עם הסוסה. עד היום אני מצטיין. באוסיפיה? באוסיפיה, יגידו ברגל. אוסיפיה. לא, לא, זה ביום הורדתי. בלילה, ירדנו בלילה, עד היום אני מצטיין על זה. למה? סוסה יכול למרוח רגע אחד, לא עמיד לשביל צער. נכון. הייתי טיול, עשינו, מי יגור לדפנה? מי יגור? כמה? ארבעה ימים? שלושה ימים, ארבעה ימים, לא, יום אחד. לא יום אחד. יום אחד, מי יגור לדפנה ביום אחד. לא, טוב. טוב, תצחק עד היום, אני לא אבטר לך. יום אחד, מי יגור לחנית? או. ומי חנית? רק נתן אוכל לסוסים, אנחנו כל מיני ידידים. אה, זה עם סוסים היה. עם סוסים, לא, עם הסוסים שלושה חבר'ה. הבנתי. עם המדים, מה זה. הבנתי. באנו לזה ושם השומרים אלו קיבלו אותם עם קפה ונתנו אוכל לסוסים. ונסענו לדפנה. לאורך כביש הגבול הצפוני. כביש הגבול הצפוני. בזה ירדנו ברגל. ביושה. וביושה ירדנו ברגל שם. ובדרך חלסה. חלסה. זה יום קשה, קשה יום כזה. באנו בחושר בזה. יצאנו בשבת בבוקר, בשלוש בלילה יצאנו. והגעתם שם בטח בשבע בערב, שמונה בערב. בשבע בערב, כן, ושם גם כן השומרים קיבלו אותנו. קודם דיברנו איתו אוכל הסוסים, נתנו לו להחליף את הסוסים, נתנו למשק לדן, קיבוץ דן, לראות את החברה שלנו. לא, לא היה, הייתה לו באו לעוד אז, אבל לראות את זה. נתן לדן, אחר כך חזרנו, לגינוסר, הביתה. שבוע ימים היינו ב... איזה יום, איזה יופי של טיול, יופי של טיול. עשית חיים יפים עשית, אני לא... היו לכם אירועים ביטחוניים קשים גם כן פה בתקופה הזאת שהיית במשטרת היישובים העבריים? קשה להבין, עכשיו שעברנו את... זה היה שער המקים שם, שם היה בדואים. כן. שם היה פחד, שם בדואים היה, לא היה טבעון. כן. קוסקוס. קוסקוס טבון. קוסקוס טבון. שם היה לנו פחד. וחוץ מזה, הביאו קצץ לבנות את הכביש, אז נסעתי על האוטו. כן. ליווי. ליווי על האוטו. אז גם כיוון שסה, בסה, שם היה פחד אליים. איפה? באיזה מקום?
יד חניתה. חניתה, בסה, בצת, בסה. בצה, ש... כן, וססה ובצה. כן. שם לא כביש, לא כביש שבונו אנגלים. בטח, אבל... שני פסים, נכון. ואני הבאתי מחצבה, ממחצבה נסעתי. כן. הייתה במשטרה. שם זה לא היה נעים, היה פחד. היה פחד, אני אומר לך פחד. מה היה פה בתקופה של קאוקזי ואז הדין אל קסם? אני אומר לך, שמרנו כל לילה 20 שומרים. התחלפו חצי לילה, עשרה ועשרה. כן, כן, שמרו פה. ושום דבר לא היה. טוב, זה היום בדיעבד. אתם הייתם הולכים לעזור ביוקנעם, בערי אפרים? לא יצא. אתם שמרתם פה. היה לך קשרים? מודיעים לקבל מידע עם ערבים פה מסביב? כל זה היה מודיעים, כל השומרים היה מודיעים. אז מה, מי היו חברים שלך בכפרים הערבים פה שהיה לך, מודיע לך מה הולך להיות? מאזבדד, עד היום, מאזבדד. מאזבדד, מהר אזבדד, עד היום אתה מודיע? עד היום אני פגישים איתו ידיד, ממש. היה ידיד טוב שלך? שבקר מיג'ור, היה לצעירים. לאן הם הלכו האלו מיג'ור? מיג'ור בנשר, אני הבאתי אותם מזה למחנה צבאי, היה של לגיון ערבי בנשר. בנשר? הבאתי אותם בנשר ושם בשורכו הביאו אותם לזה. ללבנון? לבנון. עם הערבים של יג'ור הייתם בסדר? היה יחסים בסדר? היה עניינים, מצורסים, היה בסדר גם. כן? בהמשך היה כל משהו אחר. בהמשך היה מה שם היה רוצחים תמיד. בבלד השייח. בלד השייח. אחרי שכבשו בלד השייח, הייתי שם שבועיים, מפקד, עשרה אנשים ישבנו שם. ישבתם בבלד השייח? בתוך בלד השייח. מתי עזבו ערביי בלד השייח? בלד השייח זה טוב שהם עזבו, כי הם ידעו שיהיה להם רע מאוד, הם מבנרים. הם היו מבתי הזיקוק. זה הזיקוק. עשו להם... אבל מה, פתחו את הדלת ומצאתי שני ארבעה ערבים שהכירו אותי. מאוד לא נעים היה לי, אבל לוקחתי אותם, הבאתי אותם לנשר. כן. שפירקה, תספר לי בבקשה, אתה ידעת על הסליק הזה שפה ביגור? לא. לא ידעת על הסליק? לא, והייתי בוועדת ביטחון כל השנים. ואתה היית בוועדת ביטחון ולא ידעת על הסליק? אני ידעתי, אבל דישון היה, זה היה כנופיה. אני ברור לי שהסליקרים זה היה... כנופיה. ממש כנופיה קטנה, אבל אתה... ידעתי, אני אצלי בבוקר לשמירה, ואני רואה שהם מסתובבים שם, ידעתי שמשהו בונים. אבל כשחופרים, 4-5 מטר גודל ועומק שלושה. לא ידעת. מי עושה את זה? מי עושה את זה? תגיד לי. עד היום אני לא מבין. של מי היה הרעיון? של מי היה הרעיון? זה אני יודע, רעיון אפשר להגיד, היה מנדס של הגנה. מי זה היה? אתה זוכר? אני זוכר את השם. הוא מת, דווקא מת לא מזמן, בחיפה, חיפאי, חברת חשמל. כן. הוא הציע את הרעיון. הוא הציע את הרעיון. ומי הכין את כל הקונסטרוקציה? הקונסטרוקציה מבין, זה מבין. מי חפר את זה? מי חפר? זה לא יהיה חפרים אלו. בטח, זה... לקפור באדמה זה לא פשוט ביקור. בטח, זה אבן ואבן, אבן ואבן. מי הוציא את האדמה כל כך? לאן לקחו אותה? לא מבין, לא הבין. לא היה לי לשאול. מי שנשאר בחיים אומר, אני אל תדבר איתי, אני לא יענה לך, אני לא רוצה לשמוע על עצמי יותר. מה קרה? לא לוחסתי גם כן, נגיד לכם את זה. יש עוד מישהו מאלו שחפו? איפה, איפה. רק אני נשארתי מהתקופה ההיא, מה אתה רוצה? אתה והחבר שלך הזה. גד לסקר. גד לסקר. גד לסקר היה לא אביו, לא חיה, לא היה אביו. הבנתי. היה מוניה, קיבל עכשיו פרס, קיבל תל אביב. כן, כן. תגיד לי בבקשה, אז אתה לא ידעת על הסליק הזה בכלל? לא. אבל היו גם עוד סליקים קטנים יותר. אני ידעתי פחות, אני ידעתי של איפה של הפלמח. כן. ברפת. ברפת ידעת. מתחת לפר. מתחת לפר. זה ידעתי. ידעתי איפה שמכניס את הערבים אחרי השמירה, ידעתי. איפה? איפה זה היה מונח? זה בכל מיני ברפת היה עמוד. קיר כפול היה עמוד. עמוד, ועל העמוד היה גם פטיפשי, היה לוח לכתוב את הפרות כמה הם כותבים. כן. אז הערבים באו, האנגלים באו, פתחו את הזה, דופקו ריק, פתחו את זה, ומצאו את הערבים של הפלמ"ח. הבנתי. הייתי חופשי לגמרי. יכול לעשות מה שאנחנו הולכנו, מאן שאנחנו רוצים. נכנסתי בסליק שמוצאו אותו. הייתה שמחה שם, באו כל הגנרלים, פתאום שפיר אברהם נכנס. האנגלים לא ידעו מי אני. בורמה, אינדי, לא ידעו מי אני. אז פתאום נכנס מהבולשת, תופס אותי שם, הוא התחיל לצרוך עליי, כמו שלא הבנתי את הכל. תגיד לי,
איך, מה קרה ב-29 ביוני 46? מה קרה? איך זה התחיל השבת השחורה? בואו, קודם נדבר על קוראים שלהם בצבא. על כן, כן. כשגמרתי קורס, עברתי ב-42 קורס ממקפים בג'והרה. שם פגש את עזר ויצמן. עזר ויצמן. היינו לא מזמן, לא מזמן. כשהיה נשיא, היינו ביקרנו את עזר ויצמן, שם נשיא. נשיא, אתה זוכר איך שזרקנו רימונים, אחר כך אומר, אוי שפירו, אתה זוכר איך שזרקנו רימונים, צריכים לשפשף. הוא הנה בא להגיד את היד, הוא בא, הנה התמונה יש לי. כן. הוא בא לגייס את היד. הוא זכר אותך? כן. זכר אותך? כן. הוא היה צעיר ממך. הוא היה צעיר ממך. לא היה שנתון אז. ברור. הוא היה מבית ספר. כל הבית ספר היה מחלקה אחרת, לא מחלקה שלי. ברור. פעם הצלחנו, הם התחילו לתקוף אותנו. מי היה איתך? מי היה איתך בקורס במקפים? בדליה. איפה היה הקורס במקפים? בג'והרה. ג'והרה. מי היה איתך בקורס שאחרי זה... היה משרל, אין אף אחד, אני אומר לך. אבל מי היה? מי היה בשמות ככה? מה? יהושע גלוברמן היה איתך? מה? גלוברמן. הוא היה בבחינות הוא עשה. הוא עשה לכם בחינות. כן, הוא וישורון אחד מיגור עשו לי בחינות. ישורון? ישורון. זלמן ישורון. זלמן, כי אני הכרתי מוטי ישורון. מוטי ישורון. מוטי צעיר. אבא שלהם. אבא שלהם. אבא שלהם. זהו, אבא שלהם. היה מזה מפקד גדוד אחר כך. כן. היינו בסופסף, היינו ב... סף, בצפון. כן, השם נהרגו ב... יותר נכון, נהרגו שם הרבה חבר'ה. אז הוא בא עם בולדוזר ותוכף כולם לבר שם. אני יודע. כן, סוחמו את הבר. נסעתי פעם עם השוטר, אומר, כאן עשו לשתות מים. כאן הרבה ירוגים. וכך אתה תספר לי. נכון, אתה היית כשזה קרה? הייתי שם. אני יודע שבסף-סף היה טבח, עשו טבח שם. בסף דקה, איך קראו לה? בסף-סף. לא, לא בסף, ספסופה. ספסופה. אבל היה לי ספסוף למעלה שם, איך קראו? בגליל העליון. בגליל, לא נהיה למעלה, איך קראים איזה נאום. רגע. עד הלילה. טוב, אז... התחלת, דיברנו על התקופה בצבא כבר, בצבא. לא, חכה עוד, okay. לא, עוד לא גמרתי קורס שניים. כן, כן. אז היית בקורס ממקפים, אמרנו בג'והרה. כן, אמרת שגלוברמן... חזרתי שוב, הנה, כן. יגור, יש כמה, יש שלושה חדשים. זה בחורף ששמירה לא צריכים, כן. שולחו אותי. אחר כך ב-47, עברתי קורס שניים. ממנים. קורס ממנים, כן. גם בג'והרה. גם בג'והרה. ושם פשוט מאוד גמרנו, לפני חודש, לפני הגמר, כבר חושבים לפני הגמר, רצו לרבוש את ספסוף, את צאסה, משטרת צאסה, לפוצץ. כן. הביאו אותנו לגליל שם, היינו שם ביילון, קיבוץ אילון. אילון. ושם החליטו, לא יודעת, לפוצץ, לקחו שקיות, לקחו שקיות עם חומר נפץ, ולי, אני תשמר, הצלחתי לשמור על הדרך. עזרה, שלא יבוא עזרה. פתאום רצים אחרינו חבר'ה, ביטלו את זה. הרגו את ברנדות. הרגו את ברנדות. זה היה בספטמבר. אני לא זוכר צעריכים. ספטמבר 48. הרגו את ברנדות, אז הרשירו לנו חזרה. אז לקורסק לא חוזרו כבר, ניסו לסבור את טאקו, וכבשנו את טאקו, ובאתי הביתה. טאקו, אבל זה היה קודם. אתה קצת עושה מישמש. דומחת ביסל למישמש. כן, זה לפני זה. אנחנו רק קודם, רק קצת. העיקר בא קצין אחד, מפקד גדוד היה מדריך שלי. שפיר, מה אתה עושה? בוא אלינו, חבר מביא חבר. לגולני. לגולני. לא, לגולני. לגולני. באתי לגולני, בגולני בא אחד. שפיר, תראה, הוא ידריך גם כן, ידריך שלי, היה מדריך ביגור. מי זה? מירקונה. מירקונה? איך קוראו לנו? גרשון פרטקין. פרטקין, אוקיי. גרשון פרטקין. בא שפירה, תראה, אני יודע, אני שליש בחטיבה 7. אנחנו צריכים עכשיו, באו אלינו, צריכים הכל אנגלים וצרפתים, אף ישראליים. עכשיו באו אלינו מחלקה אחת, הכל פרטיזנים, מפולניה, מרוסיה, מדברים רק יידיש, פולני, וזה, ואני יודע שאתה יודע פולני ורוסיה, יידיש, אני יודע שתעבור לידינה. לא, תעבור לזה, טוב. העיקר שם בלגן היה גדול. באת. עברתי בחטיבה 7.
את מחשבה אם הייתי בגדוד 72. 72. לא ראיתי אף טנק אחד. לא, אז הם היו חטיבה לא משוריינת. משוריינת, היה משוריין. קצת, היה להם גדוד אחד עם שריון. נכון. 73. 73. אביין היה, זה היה לנו, הפטרקים היו לנו. מי? הפטרקים. מי היה המגד שלך? אחד... לא שמיר, שמיר גמר. שמיר גמר. המפקד היה... דופריקאי אחד. הדרום אפריקאי. דרום אפריקאי. קראו לו בן דונקלמן. קנדי. קנדי, קנדי, כן. הוא אמר, חבר'ה, נגמור את המלחמה. כולם, אני מביא בתחרושת, ואתם תעבדו כולם אצלי. תפס בשקירה והתחתן, נוסע איתו לקנדה. נכון. זה היה בן דונקלמן. כן. ומי היה המגד שלך? צביקה גילת? לא. צביקה הורוויץ? לא? שהיה אחד מ... לא, היה אחד מ... מפתח תקווה. גילת, הורוביץ. גילת, כן, כן. פתח תקווה היה... צביקה גילת. הייתי מפקד מחליקה על שם. כן. כבשנו ססה. כן. וקבעו לכפר למעלה, זה יישם. איפה? היה ססה למעלה שם, כפר גדול. בירם, בירם. בירם אחר כך. אחר כך? איך שם היה הרבה ירוגים, איך... תמשיך. לא. טוב, לא זוכר כוס דינקו, אני אומר לכם. לא זוכר את השימות שלי. רגע, על יד ססה? יד למעלה שם, ססה למטה וזה למעלה. מירון? מירון? לא, לא, לא. בירעם? שם יהודי היה שם. יהודי? שם יהודי פעם היה יהודי. חופה, לא. פסוטה? לא, פסוטה זה כן. פסוטה? לא, לא, לא. לא ברעם, לא ברום. לא, לא, ברעם השבאנו. גוש חלב. גוש חלב, ג'יש, ג'יש. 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 זאת אומרת, האצל נכנס. אצל? אצל. כן. הם הורגו שם, חבר'ה, דירות שם, זה היה פחד. כן. העיקר, כן, אמרתי, זה בא והכניס אותם. וקבעתי ברם, ברם הזמין לקוש קפה לשתות, וישבתי קצת אצלם, ואחר כך, כעכשיו היה מקרה של זה, עורך דין חוקר אותי, שהם קיבלו אותי יפה מאוד, ואנחנו עשינו עם פאנצ'ר. אבל בסוף, בסוף אמרו להם לעזוב את הכפר. אבל אני עד. אתה עד שהם קיבלו אותך יפה. הם קיבלו אותי יפה מאוד. אני יודע. אף כדור לא היה. הם קיבלו אותי, ישבו בחוץ, ואנחנו עברנו. חבר'ה, בואו לשתות קפה. ויסדרו. לא נעים. רק אווירון עובר וזרוק פצצה ופיצץ בית אחד. עד היום אני לא יודע מה זה היה. הבנתי. אז זה היה בגוש חלב. גוש חלב, אחר כך כבשתי את מלכיה, אבל לא כבשתי, לא היה אף אחד שם. כן, כן. אז מצאתי... תגיד לי, אז מה היה בספסף? מה? מה היה בספספה? בספסף שם היה בונקר, לא, בונקר, איך קוראים לזה, מעגולים כאלה, נו. פילבוקס. פילבוקסים היה. שם תפסתי בריצה, תפסתי שבויים. אחד היה צופתי עם המדים של קצין, ושני מיוגוסלביה. כן. נו, מה עשו איתם? מישיסט. לא, לא, הצופתי השאירו בחיים, זה מדהים. צופתי השאירו בחיים. והם לקחו את המילים, שמו על הראש, ובאו, שפירה, תן לי אנשים שיהרגו אותם. וחגי לא נתן. תשאר, מי שרוצה שילך. נו, גמרתי, שמה גמרנו, חזרנו לסמריה. סמריה. כאן. שומרת, מחנה בנמי. בינתיים הצבא הדרוזים יצאו למלחמה. ושם באו בעקב רמת יוחנן? לא, ברמת... אלה שעמדו ברמת יוחנן, יתגשו אלנה, אחר כך תספר... נכון, נכון. תספר לסיפור אותה לשמוע. איך קוראו לה? תמשיכה, ירקה. לא תמשיכה, כזה... ינוח. ינוח. ירתה, לא ינוח. אמרו, חבר'ה, יצאו מנענו, חבר'ה, אנחנו לא רוצים לחם אתכם. תבואו בלילה, אתם תראו באוויר, אנחנו ניתן באוויר, ואנחנו נקבל אתכם פה ידידים. נו, באו כל המחלקה, ירדו, ניגשו, רואים הנרפים באים, באו יחד למוסלם, באו עם קבית, הוציאו, פתחו את הקבית, הציעו נשק, והרגו 8 דרוזים ו4 קצינים יהודים, ויתר כולם נפצעו. נו, אז באו אליי, שפירה, תיבלו לחטיבה 7. שפירה, תראה, נהרגו כל הקצינים היהודים, אתה ידי ערבית, תבוא אלינו. טוב, תבוא אלינו, אני לא יכול, לא אפקר עכשיו, שאני יכול לקפוץ לאן שאני רוצה. תבואו, אז נספחתי, ואז נספחתי לאיחוד המיעוטים, ועד היום אני מוספח שם. אתה מסופח? כן. עדיין. אז סופחת ליחידת המיעוטים? יחידת המיעוטים. והיית מפקד מחלקה? מפקד מחלקה, אחר כמפקד פלוגה. גם מפקד פלוגה? גם מחלקה. כמה זמן היית בצבא?
לא הרבה, כשנתיים. שנתיים. אבל הספקתי הרבה מאוד ככה. אני מבין, אני מבין. אז היית בהתחלה, היית בקרמלי. קרמלי, ואחר כך... אחרי זה גולני. גולני, לא גולני, לא. שבע. ואחר כך חיל המיעוטים. חיל המיעוטים. זה הכי נוער, הכי טוב היה בחיל המיעוטים. הכרת שם את לבקוב? בוא. אתה צוחק עליי. את חיים כאלה, האיסר, הכרת את איסר. איסר חלבר, מת לא מזמן. כן, כן. הצטרך לשאול לוויה. חלמיש, חלמיש. הצטרך לשאול לוויה, הייתי בדיוק בטיול אז. כן. ככה, אז באתי לטיול, נסע מה, נסע לבקר פה אחר כך. הם ההורים לא מכירים אותי. איסר והאישה, מה זה ידידים היו, ידידים. איך היה חיים כה? זה יש עיניים כאלו. אין כאלו. הצירים כבר לא מכירים אותו, חבר'ה. מכירים כבר. הצירים? צירים מכירים. באים הצירים, לא, חיים כה, מים כה. חיים כה לבקור. הוא היה בלבנון ובישור, הסתובב שם. נכון, נכון, נכון. הכרת אותו טוב? טוב מאוד, מה זה? הייתם חברים? כן, מה זה? הכרת אותו ביבנאל? כן, כן, גם זה. תגיד לי, אני רוצה לחזור עכשיו לשבת השחורה. שבת השחורה... לילה, בלילה, כן. לפני, ביום שישי בלילה, כן. פתאום באים ואומרים לך שהקיבוץ מוקף? לא. מה היה? הייתי עבודת ביטחון. כן. באו ביום חמישי. חמישי כבר אמרו לכם שהתכוננו. חבר'ה, יש חיפוש. אז החליטו, חבר'ה, נחה כיתה, נחלק להם רובים. נשק, זה כבדור, זה כברובים. כן. יש לה שמיים קרה. יש לה שמיים קרה. וברכו ועדה, הם מבחינים. הם ייסו והפכו כל השליק אם זה בסדר. באו, חבר'ה, השליק ביום שישי, ביום שישי בבוקר, השליק היא בסדר ביגור, ביגור בסדר גמור. בדקו, הכל היה בסדר. הכל בסדר גמור. סגור, לא רואים, מוסווה. אני הייתי אז שומר, כאילו הייתי הסוסה, וראיתי שצאתי לכביש, איזשהו שקט על הכביש. באיזה שעה? בערך בשביל החושך, בקיץ, בשבע, שמונה. בערב, ביום שישי בערב. ביום שישי בערב, אני רואה, נוסעים הרבה צבא, עוצר, הכביש עוצר, זה היינו רגילים עוצר. נוסעים הרבה כבישים, נוסעים לזה, לצפון, לזה דרום, נוסעים הרבה צבא, זה לא רגיל. באתי למפקד היגור, חבר'ה, זה לא פשוט, זה הרבה צבא. אז חיכינו עוד קצת, אחר כך ברר שזה נכון, צלצלו בפעמון, רצו לשער, סוגרו עם מנעולים, עם טרקטורים, סוגרו את השער שהאנגלים לא ייכנסו, וחיכינו. ואני לקחתי את הסוסה אחר כך, התלבשתי בגדי א', יצאתי לכביש עם הרובה, עם מסודר, יצאתי רק עם עוד נותר אחד, פתאום אני רואה באמת נוסעים עם איזה קרוב. באתי חבר'ה, זה לא משחק, זה ביג שיפוס. הודיעו לזה. ראיתם שמקיפים את יגור? כן, סגרו את השער וחיכו. באו בשבע בבוקר, באו קצינים, דפקו, לשומרים, אנחנו באו לחפש טרוריסטים אצלכם. תפתח את השער. אומר השומרים, חבר'ה, אנחנו נביא את המפקד. בא המפקד, בא המזכיר של יגור. והוא היה מלגיון מטרומפלדור עוד. ידע אנגלית טוב. מי זה? פרובר. פרובר. יגורי, הבן של יגורי. אבא של יגורי. אבא של יגורי. אבא של אסף יגורי. אבא של יגורי, כן. הבן של יגורי, נאמר. העיקר, תראה, היום שבת, אנחנו יהודים, אנחנו בדי לפתוח את השער, אני מוכרח להתקשר עם הרבנות הראשית, ייקח הרבה זמן, וחוץ מזה, אנשים עובדים כל השבת קשה, בשבת אנחנו לא נפתח את השער. אתם תבואו ביום ראשון, שני, אהל המוסל, נתקבל לכם כמו ידידים. בשבת לא. האנגלים לא התכנסו עם הרב שח, עם הרב קבדי. הניעו קמנטקר והציעו חוט ברזל, כבל. על הכבל לא היה וו, כי אני ראיתי. אני הכניס את זה בתוך המנעול, הבב הזה, והדד נתן רברס. ככה נפתח, נפתח עוד מנעול ככה, נתן דחיפה, נפתח את השער, נכנס זורק את הטרקטור הצידה. הופה! הגלות השינו ככה. הגלות הצידה זורק, והן נכנסו לחצי. אתה בסדר גמור, מה? לקחו הכל הצידה, לקחו הכל הצידה, הזיזו. העיקר בלילה עם זה, נתחיל פיק. זה היה שבע בבוקר. שער בבוקר, כן? כן, עכשיו. ותקף התחילו זה,
זה לקדש, לזרוק לחדרות כזו. את כולם. את כולם, לא, הם עשו גדר. עשו גדר עם קונצרטינה. על הזה, קונצרטינה, על הכבי, על השבי. על האיגוד. על האיגוד. נו, חברים, לא רוצים ללכת, תפזרו חיילים, תעשו בחור שחרב, שחרבו אותם, ארבע חיילים, שני חיילים, מי ששחרבו את הידיים, הם ידעו את המלאכה. ונסו, רק נסו, פרנקר, וזוכו רימוני ישן, לגרש, לגרש אנשים לחדר אוכל. אנשים מכירים את יגור יותר טוב מהאנגלים, השתנו לחדר אוכל. השתנו לחדר אוכל, אמרו לצאת מחדר אוכל, אמרים, לא יצאו. התחילו לזרוק הרמוני ישן, אבל אנגלים חייבים זה אנגלים, זוכו רימוני ישן, אבל ההכנות פתוחים הכל. החברים לא זזו, אז המפקד של החיפוש, קולונל וסט, היה בנדין גדול. קולונל וסט? וסט, קולונל וסט. בחור פיקח, ואפשר להגיד חמוד גם כן. כן, אני יודע, נחמד, נחמד לטובות אנגלים, אבל פיקח מאוד. ופותח את השעה, ואומר, הביאו זה, סוגרו את הדלתות, סוגרו את החנות, וזרקו רימוני ישן. ישן או גז מדמיע? גז מדמיע, גז מדמיע, לא, ישן, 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 לא השתלבו עם גז מדמיע. וחברים התחילו לעלות לזל, החברים התחילו, זה לא זז, אז חברים נותן פקודה לחיילים, להתפרש דרך החללות, להוציא אותם בכוח, חברים התחילו לזרוק, מזלגות, תקינים, הכל לחיילים, אני לא יודע, אבל לא רואה את זה. שאנגלים, הצנחנים היו הרי כולם. הצנחנים, דיוויזיה מוטשת, הצנחנים... הכלניות. הכלניות, יד שישית, פחדו מהצלחות של יגור. עשו הפסקה, אנגלים ישבו על הדשא, חברים ישבו בחדר אוכל, אחרי לא לקח הרבה זמן. יום מכליות שהביאו, שמביאים גז, בנזין של אביורים, יותר נכון. כן. עם גז, עם זה, חברי שמן. מצד הזה הקימו את הגלה עם השמן, מצד שני הקימו צנרות של מכבש, זרקו רימוני ישן, וסוגרו את החלונות, והם התחילו להתחיז את החברים. אני חבר'ה הסתכלתי מהצד, איך השארתי, אני לא סיפרתי עוד. איך נשארת? נו, תספר. אז עכשיו נגמור את זה כל כך. בסדר. או איך נשארת? בסדר, יש זמן לכל, אתה תספר גם וגם. אז פשוט מאוד החברים קיבלו את השמן הצרוף. והם הכניסו לשמה, אני עד היום לא יודע, צבע צהוב. עם השמן הצהוב התחיל לרסס לחברים. אני הייתי מרחוק, הסתכלתי, יצאו מסדרות, מלא עם שמן. הבגדים מלוכלכים, מהזורקים מהעשן. הנה כ-700 חברים לקחו כאן בית הסוהר, כולם. תעשו ילד אחד מטעם התחמוד, ב-13 תלה לאוטו. השאירו ביגור כ-15 בנות, השאירו ביגור. וטבח אחד, והם סוגרו את הכל, עשו גדר, מותר לכם ללכת לאומות, מותר לכם ללכת לחול, אבל אף אחד, זה היה בית ספר קרוב לחדר אוכל, אף אחד לא ייכנס עליכם, ואף אחד לא יצא מכם. ביום ראשון בבוקר, המפקד קולונל וסט, לוקח מפייה של קיבוץ יגור, פלוג א', אתה מחפש מכאן עד כאן, פלוג ב', אתה מכאן עד כאן, הם יצאו לחיפוש. קור מחלקה היה... מגלה מוקשים. מגלה מוקשים. ודיו, ומוקצו, ומוצאו, והוציאו, והוצאו. מה מצאו? מצאו את הסליק ברפת? ברפת הם מוצאו אחר כך, ואחר כך מוצאו, קודם מוצאו את הסליק בזה. בחדר אוכל. בגדול. הסליק הגדול הגדול? הגדול הגדול. לא, אני חושב שמצאו קודם סליק קטן, איזשהו. נדמה לי. ברבת כן, ברבת, כי היה עם הלוח הזה. הלוח הזה. בהתחלה מצאו שם, אז הם אמרו שיופי. עוד כמה שליקים, איפה שרצו רק אחרי ש... איפה שרצו רק צינור. כן. שפכו מים, ושם פתחו, פתחו שליקים. באו לסליק הגדול, חיפשו וחיפשו, ניגשו וחיפשו ועשו. ועכשיו התברר שחוץ הצינור, ניגש מנדס. הביאו שם כל מיני מכונות. ורואה, אין אף מכונה שהשטקר. יש מכונה שעושה אוויר, ושוכנה זה, ושעושה זה, אבל שתק, איפה להדליק את המכונה הזה אין. זה, כן. אחר כך הסביר, המנדס הסביר איך... כן, אז תגיד לי, איך באמת גילו, איך באמת החייל האנגלי גילה את ה... שפכו מים בתוך הצינור. במקרה?
לא במקרה, כי אתה יודע, הרבה צנרות, איפה שראו צנרות, שפכו מים. שפכו מים. בקטנים. כן. עם מים נכנסו פנים של זה, וכאן ראו צנור. הם עשו את זה, לא ראו את הצנור. הצנור לא היה... היה שם נדנדה, מה היה שם? לא היה חבית מה, חבית עם ברזלים. אה, חבית עם ברזלים. חבית ריקה עם ברזלים. יקעו את הברזלים, רוצה לראות מה יש מתחת לסליק. רוצה להרים את הסליק, זה כבד. זורק את הברזלים, רים את הסליק, נגלה צנור. קרא לקשיש, שפכו דלי מים, עוד דלי מים, מים נכנסו פנימה, האם ידעו כאן. אבל איך נרצצו, זה הם לא ידעו. קומפרסור. הביאו קומפרסור, עם פטיש אוויר, עשו חור, ולכן הם נכנסו. אז אני מבקש רגע לדעת. הם התחילו לחפש בתוך הצינורות לשפוך מים, כן? אחרי שהם גילו את הסליק הזה. לא. אני שמעתי... אתה שמעת. רגע, רגע, בסדר, יכול להיות. שעמד שם חייל בריטי, ובמקרה זרק אבן לתוך הזה. אוי, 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 אוי. לא. לא היה על צנור, הם לא ראו צנור, הם לא ראו. לא ראו צנור, היה שם חבית עם גרוטה אור. איך אפשר לזרוק צנור? היה חבית עם גרוטה אור. חבית, הורים את חבית בצן צנור, ספחו שפכו מים. אחר כך איך להיכנס, הביאו פטיש אוויר, עשו חור, ונכנסו לחכות. שנכנסו, פשוט נבהלו, והקמו את הנשק מהמסליק הזה. כמה נכנס שם? כמה מרגמות היו בפנים? 52 מילימטר, כמה מרגמות היו שם? 16 מרגמות. ואחר כך, יהיה כאן 500 רובים עם הטלעים יחד, 500 כלי ירייה. ובקבוקי מעלתה ועשרות. ותחמושת. חצי מיליון כדורים. כדורים. ובקבוקי מולוטוב. כן. וזה לפיאט. כן. כדורים. כדורי פיה. כדורי פיה, וצצת לי מרגמות שני אינש. איפה אתה היית כשהם מצאו את ה... אני שמצאו אתה לא הייתי שם. אחרי שמצאו, נודע לי, אז רצתי לראות מה מצאו. הבנתי. איפה אתה היית כל הזמן הזה? מי שבת בבוקר? איפה אתה היית? הסתובבתי. הסתובבת? יש כצריך לשמור על המחורה. עוד מעט תספר לך. כן, תספר. אבל זה מבובה פתאום שם, אתה תבשל את זה. אנחנו נבשל. אחרי שהאנגלים נכנסו, אז לוקח, היינו כאן בדרך 30 איש. לוקחנו את הרובים עם הכדורים ככה, התיישבנו כולנו במחנה שלנו, היה בתוך יגור. כן. ועם הרובים ככה, עם הכדורים ככה, במג'ר אחד, היה מג'ר זה... זה רב סרן, כן. לא סרן. רב סרן, מייג'ור זה רב מייג'ר, סרן. מייג'ר זה רב סרן. קפטן זה סרן. או קפטן סרן. היה מייג'ר בא, אתם צריכים לצאות הערבים. הוא אמר, הרווין, לא אתה נתת לנו, ולא אתה ניתן לך. אני אתן לך אורדר, אני אתן לך בפקודה. בפקודה אתן לחיילים שלנו, שלך, ולא שלנו, אנחנו שוטרים, ולא חיילים. אנחנו את הנשק לא נמסור לך. תרצה למפקד החיפוש, כל לבש תגיר, מה בניין? מה העניין? הם לא נותנים לנשק. מה, למה אתם לא נותנים לנשק? לכם לא נותנים את הנשק? שום אף לא. אתה לא נתתם, משטרה נתתם, נשק משטרה, אנחנו נמסור רק למשטרה. איפה המשטרה? חיפה, לא פרובלמה. הביאו תקף ג'יפ עם חייל, הביאו את הסרז'נט שלנו, טרווין, נסו לזה, הביאו הקצין. קצין בא שם, ירד והתחיל. בבעיה, מספרנו למה שקצינם, מה שאנחנו אמרנו, אתם בסדר גמור אתם. עכשיו, סרז'נט, סרז'נט בשלשות, left right למשטרה כאן. left right עם ערבים, left right, left right, באנו לזה, שני חיילים עם ערבים עומדים ליד הדלת שם, נכנסנו פנים, התיישבנו, בסדר גמור. כשאומר אחר כך, הכל הנהל, אז אני אקח את הנשק. לוקח שפיר אברהם, מספר זה וזה, נשק זה וזה, קר זה וזה, וכך הנשק. אחר כך אומר, הקולונל לקצין שלנו, עכשיו יש לי פקודה לאסור את כל הנוטרים. אני צריך לאסור אותם. אומר הקצין שלנו, יש לי פקודה, אני לא יכול לשנות, אבל תבין. יש לי מחסן, מחנה של משטרה. יש מסרונים, מיטות, בגדים, טלפונים, משרד. הרי חיילים הכל שדדו. ואני אומר, הקצין, תראה, רגע אחד. נשארו כאן 5-4-12 בנות בלי אף גבר אחד. ויש כאן 4,000 חיילים. אני רוצה שמישהו לוקח את זה, ישמור על הבנות. שפיר, קופרד שפיר, קח את הכיתה שלך, לך לשמור על הבנות. ויתר תשמור... קיבלת את הנשק חזרה? לא, בלי הנשק. בלי נשק.
ואתם תשמרו על המחנה שלי יותר. נו, באתי לשמירה משק, הסתובבנו בלי נשק, אנגלים מדברים איתנו, זה היה חבר של דוטון אנגלים, מדברים, אחר כך צריכים לצאת, בארבע צריכים לצאת לחלור את הפרות. יוצאים ארבע בנות, שניים מהפולמח, שניים מהגור, גם כי בחורות צעירות, רק התחתנו, והיא באה חייל אחד, לוקח את הרובה, פותח את הבריח, מראה לפי החוק אנגלי, מראה שמכניס כדורים, מוש מסחרה, זה לא משחק ילדים. ומרכיב כידון, הולך עם הבנות לקלוב את הפרות. באים, הוא לוקח תקף חבילת קש, מתיישב עליו, הרבה בין הרגליים, מהכידון מפנים, גומרים, חולבים בדלי. ואחרי שגומרים את הדלי, שופכים בקד, הקד הגדולים. כן, כן. גד, החייל קם מהזה, הולך לבות, הכי שופך את הדלי. חוזר, שוב יושב, יולך את קדקש לדגב את הטין של הפרה, הוא הולך עם הכלי, נכנס לבית שירותים, פותח את השער, רומד עם הכידור ליד הדלת. באו הביתה, גמרנו עכשיו, אנחנו יותר לא הולכים לכלוב את הפרות. לא, פרות מאחרים לכלוב. לוקח חייל מהנוטרים, אחד אנגלי, נולד באנגליה, והיה, הוא ילד כל הקונץ מאנגלים, בא לי, כדי שאמר שהוא אחראי בדרך חקלאות. כן. גם כמז'ר. מה לעשות? חרוב מחכנים, פרצותה ידעים מזה. כן. והבנות לא הולכות ומפחדות. וזה בסדר, הולך כידון, היא הולכת לשירותים, והוא עם הכידון אחריה. אז הוא אומר, אז אבו, מה לעשות? מה אני אעשה אם יברחו, אני אשם. העיקר יתקשר עם קולנל וסט, מה לעשות? אומר, קולנל וסט, רוצים אז הקדמי, הנטר האמריקאי אומר, יש לי עצה, יש כאן נוטרים משטרת היישובים, הם ישמרו עליהם. אני מסכים, אומר המג'ר. נו, אז אנחנו ניקחנו את הזה, הם הולכו לשרוב, אני השקפתי לשרוב, שגמרו, שפירו הולכים הביתה. ככה שבוע ימים, בליץ. שבוע ימים? מה, ארבע בנות הספיקו לחלוב את כל הרפת? היו שתי בנות, זה לא יותר. כמה פרות היו לכם? היו פרות, אז הרי שברו עם היד. כן, כמה פרות היו לכם? לא יודע, אני לא באתי ברפת, אבל היו הספיקו שתי בנות. הספיקו שתי בנות, ארבע בנות הספיקו. היו שני חיילים, היו בקר איזה שקט, לא דיבר. והם שוחו אחר כך, הם שוחו את הדליים שהוא בלול גם כשבוע עלי יחד. כן. אז יברן תקף דברים בלו, היא נתן את הבגדים. כך, והוא חייב הוא לחקור ליום איתו, יביא אותו, וישב עד שגמרו לך את ה... לא הולך איתו הביתה. הבנתי. אז כמה, 20 בנות שנשארו פה, 15, הם עלו בלול וברפת? כן, כן. הבנתי. כמה ימים נמשכו? לא, אחרי יומיים שחררו בנות. אה, שחררו בנות. הם יהיו רק בג'למי. ג'למי. שחררו בנות. עכשיו, כמה... כמה בנות עזרו? כמה ימים היה החיפוש פה בקיבוש? משבת עד שבת. שבוע ימים? מיום שישי עד שבת. היה אחרי זה נזקים גדולים פה בבתים. הם פעשו חורים. חבר'ה, תבינו חבר'ה, זה לא היה בתים. הרוב גרו באוהלים, בצריפים. מנעולים לא היה לגמרי, לא ידעו מה זה מנעול לסגור דלת בירו. כשתומעו את הזקה, רצו לחדר אוכל, ככה דיברו, הכל השאיר פתוח. החיילים שנכנסו, הביאו אוכל, נכנסו פותחים חדר, יש זה ויש זה, גונבים גונבו. הצנחים לא גונבו. הוא עושה מסדר בשביל כל הבנות ישתו והשתכלו. כל החיילים הורידו את החולצות, וחיפש בתרמילים שלהם, צנחנים. אבל בכל זאת היו נזקים. ברור, מה שברו, הם כולם שברו, ברור, דלתות, חלונות, הכל שברו, היה בין נזקים. שברו ארונות, כל דברים. היה בין נזקים. בסדר. כמה היו בסוף, חזרו הבנות אחרי שבוע ימים? אחרי שבוע ימים, משך שבוע ימים. משך שבוע ימים? כן. מג'לם, הם היו במחנה... מג'לם, בעתלית היו. בעתלית, והגברים והבחורים, הגברים, מתי חזרו? עד חצי שנה ישבו. מי שדה יידש, אחרי כמה ימים שחררו אותו. אומר, עולה חדש, תראה, הוא לא יודע עברית אפילו. כן, כן. אז שחררו אותו, הוא לא אשם, שחררו אותו. היה לכם פה פרשה קשה מאוד, עם פאפנק ו... פאפנק ו... איך קראו לה שם? פאפנק ו... לא חשוב, אני זוכר. לא, אני רגע אחד. תספר לי על הפרשה. פאפנק ו... היה לנו שני בחורים והגיעו אונייה אחרונה בבריאות אילגלית. כן. שבוע לפני המלחמה. לפני שבת השחורה. לפני השבת השחורה, כן. לפני המלחמה. לא.
הם היו כבר אחרי הצבא הצ'כי, הם היו בצבא הצ'כי. לפני המלחמה. כן? עכשיו אני מדבר. אוקיי, בסדר. לפני המלחמה הגיעו, נקבו לפני המלחמה. שני בחורים מצ'כי הגיעו, שני חברים ביגור, היו ביגור, עבדו, ואחר כך התגייסו בתוך הצבא האנגלי. האנגלי הוא הצ'כי החופשי. בתוך הצבא האנגלי היה גדוד צ'כי. או, זהו, הם היו בגדוד צ'כי. גדוד פולני. נכון, בצבא האנגלי. לפני המלחמה. נכון, במלחמה. במלחמה, בהתחלה במלחמה. כן, כן. הם שרתו בצבא 4 שנים. כן. באו בחופש שחרור. פתאום חיפוש, התלבשו עם בגדים ובאו. מה אתם רוצים איתנו? אנחנו משחקים בצ'כי. אנחנו באנו רק לראות את החברים. לבקר, אנחנו כן. לא חברים יגור, אנחנו רק באנו לראות. כן. אז אחד לוקח את המגבת, את יודע, זה פרוינט. פרוינט, בעצם הפאפניק. פרוינט, כן. פאפניק ופרוינט. לוקח את הבגדים ויוצא, אני רוצה, לאן אתה הולך? עכשיו בעשר, בשבת. כן. לא ענה לי, כן. יוזב את יגור. השני בא ביום ראשון. הם לא הלכו יחד, הם לא היו יחד. לא. ביום, מה הוא נשאר, אני לא יודע למה, הוא נשאר עוד ביום ראשון בבוקר, הוא בא לשפיר, איך אני יכול לצאת מפה? נכנס למרביסה, כמו שהמרביסה עוד לא יסגורה, אני אין למזל. לוקחתי סנור, לוקחתי דלי, כן. ואמרתי לחייל שומד פה בפינה, ועמד שם, מוכרחים דלי מים לילדים להביא. הוא נתן לצאת, כן. היה פקודה לא לתת, לצאת. נתן לצאת, הוא יצא וברח לחיפה. בינתיים מצאו את השליק. איך מצאו את השליק? בלי קשר לזה בכלל. בבית חמשנה? אוי, נכון, רואים את פאפניק וזה. דיברו עם הקצינים, דיברו, הם הוציאו תעודות, נראה להם משהו, והם בחיפה. נתנו פקודה לחיפה, תפסו אותם, נתנו להם מכות רציניות, הזיקו אותם בירות הכרמל. אוי, מה שעשו להם, אוי, מה שעשו להם. ולא יחזיקו אותם ביחד, שלא ידברו, לא ידעו עדות. אחד השומר נרדם, והוא הסיר לברוח. כשהוא ברח, תקף הגיעו במקרה קצינים בברית, טנדר ממצבה במשטרה בריטית. הוצאו אותם מטנדר, סיפרו למה הוא ברח, הביאו אותו לקונסול הצ'כי, שלחו אותו לצ'כי סונק, והוא בצ'כי. בינתיים אחרי זה, בצ'כי אמרת, בצ'כי, נכון. דובית, דוב, דוב, דובצ'יק. לא, לא, דובצ'יק, דובצ'יק, זה ב-68. כן, הם, הוא ברח מצ'כי והגיע לארצה. אני שמעתי על זה. כן. שמעתי על זה גרצה. אבל זה היה פאפניק. פאפניק, כן. ופרויד השתגע. פרויד. באו אחר כך מההגנה. לא מההגנה, מטלוויזיה יותר נכון. אנחנו רוצים לדבר עם הבנים, עם האנשים האלו. טוב, אני אתן פאפניק ופרויד. התקשרו מרשם התושבים, פרויד גר בזה ביפת. רצו, תפסו את האוצר רק ביפת, באת ביפת. פרויד, אני פרויד. מה אם הייתי בחיפה, ביגור? זאת אומרת, יגור. אני אף פעם לא הייתי ביגור. שבוע, הכביש היה יגור. עוברתי את יגור, אבל יותר לא. אז כתוב, דיבור, יש לנו קרוב, כן היה ביגור. איפה הקרוב שלך? מת בחולי רוח לפני 4 שנים. נכון, הוא היה בבית חולים לחולי רוח. כן. בגלל הטראומה שהוא עבר. זה מתאר לי. אני לא יודע אם את הטראומה זה... פאפניק סיפר לך בטח כמה, איך שעשו לו... כן, זה למכות רציניות שם. מאוד, מאוד. העיקר, ובאו מטלוויזיה, זה וישב פאפניק. תפסו גם כי מרשם התושבים, הם עובדים יפה מאוד, הטלוויזיה. פאפניק ומרשם התושבים, הוא גר בכפר כזה וביישוב כזה כזה. רצו, תלוו בטלפון, פאפניק, אנחנו בטלוויזיה, אנחנו רוצים לדבר את השבת השחורה. זה לא רק בשפר שחור לי, שחור לי כל השבוע שעוד סוגר את הטלפון. הוא לא רצה. לא, הם ירשינו. אם ירשינו, אנחנו עד היום לא יודעים. עד אם לא יודעים יותר שנה או לא. אבל לא שהם זה בטוח. זה בטוח כי הם לא ידעו בכלל על הסליק. הם לא ידעו. הם לא ידעו על הסליק הזה בכלל. כן. בואו נמשיך עוד קצת. עוד קצת. יש עוד כמה דברים לשמוע ממך. זה היה לשבת השחורה. כן. מודי, רק סביב, אם סביב השבת השחורה יש... מהנקודת השקפה שלו, משהו שקשור לתנועת אמיר או לתקופה, אם יש... כן. אתה יושב פה ביגור. כן. עושה שמירה בשדות בתקופה הזאת. כן, כן. ופה בצינור הנפט, פיצוצים בלילות. כן. יש התקפה על בתי זיקוק, יש התקפה פה. כן. איך אתה רואה את זה? אתה לא שייך לתנועת... לא משנה, אני חבר יגור, חוץ מזה, זה תפקיד שלנו. כן. אתה ידעת על הפעולות חבלה שנעשות פה? לא ידעת. לא, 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 לא.
אבל היית רואה פה, פה פיצוץ, שם פיצוץ. אז ראינו, ראינו, שבדיקי באסונות, שהנה פיצוץ, אני יודע עכשיו מאוד. ידעת. אז לקחו באוטו, נוסע באוטו, עם שקים. כן. תמצא שק אחת. אף שק, הנה, מחפש שק. כן, לא מצאת. מצאת, עם שקי, כל אחד עם שקי, עם שק, לקחו לחבות את הראש. לחבות את הראש. אז אמרת הרבי מלובביץ' בכפר חסידים. נכון. אז הוא אמר לעלות לאוטו ולנסוע לחבות. נכון, פיקוח נפש. הרבי, פיקוח נפש, לא פיקוח נפש. אבל כן. אבל ככה הוא אמר. ככה הוא אמר, ככה הוא אמר. זה אני זוכר. כן. אתה היית פה ביגור, אתה שמעת על מה שעשו בבתי הזיקוק בדצמבר? ידעתי, ידעתי. שמעת על זה, אבל רק מאוחר, לא היית, לא ידעת שזה קורה. לא ידעת שזה קורה. יש המקרה, לא ידעת. איך היו היחסים ביניכם ובין האנגלים פה במחנה ג'לם ובזה? ג'לם היה... משטרה הייתה. משטרה וכבר? קודם היה ביגור היה. נכון. תראה, היה... הקופרל, הסרז'נט, כן. בא לבקר לא מזמן את, את המשטרה כאן. כן, המשטרה. עם הקופרל הייתה, היינו יוצאים איתם. כן. הם היו נוסעים לכפרים. כן. היינו לוקחים כאלה שני שוטרים, רחמים, שושה. אז לוקחים אותנו, היינו לוקחים איתם. סוכנים. רוכבים 40 מטר, 40 קילומטר, חוזרים חזרה. אסור יותר 40 קילומטר לרכב לסוס. תגיד לי, כשאלונים עולים על הקרקע, כשקיבוץ אלונים עולה על הקרקע, אתם הייתם בהבטחה שם, עזרתם? אלונים עולה, אני עוד לא הייתי נותר. עוד לא היית נותר. עוד לא היית נותר. הרבה זמן לפני זה. לא הרבה. קצת. די הרבה, אלונים די הרבה. הבנתי. כשאלכסנדר זיידני נרצח, כשאלכסנדר זייד נרצח, איך זה השפיע? איך הייתה האווירה באותו זמן? תראה, להרוג אלכסנדר זייד זה כבר היה חוצפה. כן. זה חוצפה, כי הוא כל ערבים ידעו אותו, מכיר אותו. זה כמו ערבי הוא היה הרי. כן. וזה... להרוג אלכסנדר זייד, להרוג, זה היה חוצפה מערבים. עברו את הגבול. כן. וכעבור כמה זמן... ציפור זייד. כן, אתם בטח הייתם מכירים אותה טוב, מכירים אותה טוב, ציפורה. אבל גם בעמק, באזור הזה, אם מדבר לא קלב דווקא פה ביגור, ביגור נפלו גם כן ב-31. 31, שלושה אנשים, אל-קאסם עשה את זה. קאסם, אז הדין אל-קאסם. אל-קאסם, אל-קאסם. כן, הוא עשה את זה. אז הדין אל-קאסם. הייתה עוברת פה רכבת. כן. תספר קצת על הרכבת הזאת, רכבת האמת. הרכבת, כולם טועים, כולם, אף אחד לא יודע את האמת. נו, מה האמת? כולם אומרים, אתה שמעת גם כן, עומדים הרכבת, עומד וקופצים פרחים, נוסעים לרכבת. מי שמאחר הרכבת מרים את היד, הוא עוצר. זה לא נכון, היה שתי רכבות, רכבת פרברים, לא יודעים, אז הסביר אחד בישוע. הסביר לך, אתה לא יודע גם כן. שתי רכבת פרברים, מכפר ברוך. הוא אמר לי אחר כך מכפר מאפודה. לא מקריית חרושת? לא, מי זה? מכפר ברוך היה. מכפר ברוך. רכבת פרברית. הרבה שתי קרוניות. קרוניות, קרונוע כזה. עם זה, עם מרוקח היה משבר את זה. זה הרכבת. הוא עומד, נכון? כן. הוא רואה שרצים עם נעליים ביד, הוא יעוצר. ורכבת הרגילה? רכבת הרגילה, רכבת קופונים, זה עשו בשביל נשים לשבת. זה עשרה אנשים, עשרה אנשים, אני חושב, קופון, קופון. אז זה, יעשו את זה לחוד, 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 כי הנשים שישבו לחוד. נכון, נכון, הנשים היו יושבו. ויונסה, זה תהיה בחק מתל אביב. אתה נסעת ברכבת הזו? ברור. לאן נסעת? מתל אביב. אבל היה לרק... הייתי צריך להחליף בחיפה, היית צריך להחליף רכבת. כן, אבל מה? שאני היה לי כרטיס, אני עובדתי בחיפה, היה לי כרטיס חודשי. כן. נו, ואני שחקן כדורגל, הייתי בגלובוקו, שיברתי לך. שבאנו לי אגור, אז חוצו תפוח, הביצה הקשה, עם בגדים קנו לנו ונעליים. באה קבוצה מחוץ לארץ, אני רוצה לראות אותה. נו, זה ברכבת אני נוסע. לאן נסעתם? תחנה ראשונה, מול התחנות הקמח. הקמח, כן. משם עד המגרש חניה היה בקריית אליהו. קריית אליעזר היה שם, פחות או יותר שם. כן. הולכים עוד ברגל, ידכם הולכים, עד שלושות, זה לא היה בעיה ללכת, היה בעיה אצלי. כן. הולכתי הצדות, 30 קילומטר כל יום, 40, לא בעיה, ברכבת, לעבור את הגדר, לא הייתי בן 21, שובר, קופץ לגדר, עוברתי, יושב. פתאום מוכרים סודה,
סוד עולה שני מיל, וניצמא יצילי, אני רואה רבי ידי קוצים בקבוק סוד ומשוצים, כאילו אין שני מיל, בחור בן 21, עובד בבניין מבוקר, משש בבוקר עד חמש בצרה בביתה, ואין שני מיל לקנות כל סוד. בהפסקה אפשר, כבר פותחים את השאר, אפשר להיכנס כבר. אז יצאתי, יש מים מהבניין, מים רותחים, ואומרים ברירה, שתיתי את זה. זה עד היום, אני לא אשכח את זה. את המים החמים ששתית במשחק כדורגל. מה? מים החמים, המים החמים. מה זה מים חמים? משהו מהברז, מהספקות, בקיץ. כן, כן, כן. זה אני, תמיד אני מזכיר את זה. כן. ולא עזבת את הקיבוץ. לא עזבת את הקיבוץ. כן, אחד אחר, לא. בחור שיצא לזה, לא לקנות שני מיל לקנות סודה, לא יכול להיות ככה. הבנתי. עכשיו אני יכול לקנות מה שאני רוצה. כן. יכול לנסוע לחוץ לארץ פעמיים בשנה. לא פעמיים בשנה, בשנתיים פעם. פעם בשנתיים. כן, ולא חסר לכל זה. נכדים יכול לתת, יכול לתת לי יום הולדת. כמה ילדים יש לך? לדעתי בני שניים, אחד רווק עוד. אחד רווק עוד? בת אחת. בת כמה? הבת, בן 58. 58? וכמה נכדים יש לך? שלושה נכדים. יש לך נכד? אחת גם כן התחתנה, ורק אחרי חודש נולדה לו ילדה, אחרי שבועיים הוא נהרג. מי? הבעל של אחותי. מה אתה אומר? יש לי יתומה. זאת הגדולה. זאת? כן, נשארה שבועיים בלי אבא. מה אתה אומר? כן, תגיד לי, טוב פה בקיבוץ? אתה נהנה? לי תמיד היה טוב. כן. אף פעם אין לי שום טענות לקיבוץ. התייחסו אליך בכבוד? כן. אשתי את המורה, אשתי את המורה, 19 שנים בבית ספר ביגור. מתי נפטרה? לפני 12 שנה כבר. 12 שנה? הייתה 19 שנים ביגור ו-15 שנים בבית שען. בבית שען? כן. מורה? מורה בבית שען. קיבלה פרס, קיבלה מפתח מבית שען, נתנו לו. כן. כן. יפה, יפה. אצלה ילדה, מי שלא לידה לי, בכיתה א', מי שדה לי לקרוא, אוכל לבית שלהם, היא לימדה אותו. אז אפשר לומר שאתה 60 ומשהו שנים עסקת בביטחון כל הזמן, שמירה, ביטחון. כן, כן, הכל כמה ביטחון כל הזמן. וכשחזרת מיחידת המיעוטים, אתה היית, גמרת, חזרת לקיבוץ, אז מה עשית? אתה מוכרח להיות מאז, אז היה. מאז, היית מאז? מאז, אז גייסו אותי למשטרה. כן. לא תראה את המשטרה. כן. והייתי במשטרה 15 שנה. 15 שנה היית במשטרה. כן. מאז, של יגור? של יגור. בוא תראה מה שכותבים. רגע. אוי, אני קשור. אתה קשור, כן, רגע. לא, עוד מעט אנחנו נעשה... לא, לא בעיה. נעשה זה. אז היית מאז... במשטרה. שם פקד של המשטרה, לא, פקד של הגדוד של המשטרה. נוסע איזשהו סדר, שפיר אתה נוסע איתי. כן. אז אתה היית פה ב-15 שנה. כן. עד 60 ו... ב-87 השתחררתי. מה אתה אומר? כן. אחר כך הייתי 30 וכמה שנים בנגריה. כשגמרתי בגיל בן 92 נוסעתי בפנסיה. מה אתה אומר? בן 92 נוסעתי לפנסיה. עשו לי מסיבת יכולי כוח. כן, קראתי, קראתי. הביאו את כל המשפחה שלי, לבית מלון, ועשו לי מסיבה שם. אז אתה עד גיל 92 עשית הכל? חצי יום. עשית הכל? כן. מיסור, ליטור, ברור. הכל. אבל זה מקצוע חדש בשבילך. אני היה. לא מקצוע, אני עובד בבניין. אחר כך, מה אתה רוצה לעשות? תראה, אם אני עובד בחר, פנסיה צריכים להפסיק לעבוד. אני עובד בנגריה, אני יכול לעבוד עד כמה שאני רוצה. הבנתי. עשית חשבון קודם. הבנתי, אז באת להיות בנגריה. בנגריה בחרתי. נהדר. יופי. יש משהו לשאול? שלא כיסינו? לא, קראתי מצוין. זה היה מרתק. מרתק. עכשיו, בוא נוריד לך את הזה ונצלם. מהאתרים. כן, אני רואה, מהמועצה לשימור אתרים. נו, וזה... ביום שישי היינו בתחנת רכבת העמק, ביום שישי, בכפר יהושע. כמה פעמים. נו, וזה, תראה את זה. כן, ראיתי את זה. נכון, זה קיבלת עכשיו. תראה שכן. ביום העצמאות. עצמאות וזה.
דגל הנוטרים. וזה מהמשטרה, גם כן. כן. וזה, אני יחידי ביגור שרשמו בקוס, בספר הזהב. הזהב. ספר הזהב. הנה, מפה אחת למאה אלף. ישראל הירש. זה המפקד החטיבה, זה היה מהקד הרוזה. יפה מאוד. הנה קיבוץ יגור. בטח שאני מכיר. אתה רוצה לגב שלושי גם כן? אתה רוצה לצלם? לא, יש לי כבר צילם. כבר צילם, הוא כבר צילם את הסיף. כן. מי זה את זה? זה הטלפון של זה, של אופל. זה הטלפון של... הפאו חיפה. כן. זה אחיך? זה אחיך? זה לא אחיך, זה אני. זה אתה? זה האמא, זה האישה שלו. אה. האישה של רובי. רובי, אה. זה... אה. ויצמן הולך, אני לא יודעת שלא קמתי אפילו, לא יודעת. איזה... איזה ויצמן, בא אליי. כן. יפה. יפה. זה הפר שמנגן. מנגן? תפעיל אותו. זה על מנורות. לוקח לו זמן, כמה שניות להתחבר. נכון, תעזב את זה. נו, וזה התמונה הזאת, ראית? רגע. מסובים, כל אחד סיבה מסובים. וזה התמונה הזאת. קיבלתי מהמשק ביום הפסדיאל איזשהו. איזה יופי, איזה יופי. יפה מאוד. פה אתה ישן? אברהם. כן. כל פעם. או, נו. נו. בא מעבודה, כן. ואני שותה כוס קפה, כן. עם האישה עושים כוס קפה, פתאום טלפון, זה קודם זה, נעשה לי יורש בפה. יורש בפה נשאר לחברות שלי, מהכל ה... מהאלבנות של החברים שלי. מה קרה לי? יש לי יורש בפה. תכנס לרופא, לי גם כן יורש בפה, אז מוצאו סכרת. אל תעזוב את זברי מותנת לרופא. נו, רופא, שוכים לרופא, באתי לרופא, אז הוא אומר, אתה לא חי ביגור? אני אף פעם לא עזבתי את יגור, אבל אין לי במחשב, אין לי אף עליך לשום דבר. אנחנו צריכים לבוא את כל הפקינות עכשיו. לחץ דם, איזה דם אנחנו אפילו לא יודעים את זה. לחץ דם וזה וזה וזה. אתה יודע, לחץ דם אני אקח אצלך, ועכשיו לוקחים תקף דם שוכים לחיפה. לקח את הדם, בסדר? בחיפה אני גם בלחץ, לוקחים לי את הדם, בא לחברות שלי, מתי אני אדע? תגיעי בדואר, בתא שלך. אני רץ פעמיים לראות בדואר, אין, אין, בערבי שבוע ויותר, אין. את תכנס למרפאה לישון, אני אלך לישון עוד, אם לא אומרים לי. העיקר, בא פתאום שקט גמר לי, שבוע, שבועיים עובר, פתאום אני שותה קפה, טלפון. מי מדבר? מהמרפאה. זה לא טוב. תשע שפירה. אתה צריך להיכנס לרופא. ביום שני יש תור. אני הזמנתי תור בשבילך. התור אתה חמישי. הרופא מתחיל לקבל מארבע. תבוא לרופא. אני פה כל הלילה לא יושב. מה יכול להיות? יש כאן ילך מקשה או קל. סרטן? אני הרי משפחתה סרטנית. כן. אח שלי ובן אח שלי. אה, כן. אז מסרטן. משרתן,
נו, וחוץ מזה, אולי באמת, אולי שקרת, אני לא יודע, בבוקר אני הולך מהארוחת בוקר לאחור, מן הגריה, שפירה לאחור צופס, שפירה לא תשכח לבוא לרופא. זה לא, זה כבר, זה כבר לא שקרת, זה לא שקרת. אני בא בשלוש, אולי הרופא יקדים בב, אולי מישהו אחר. בא והרופא בא בדיוק ביער, בדיוק החמישה ישבלו, הראשון נכנס, השני יצא, הראשון נכנס, הרביעי יצא, אני נכנס. אני עומד כמו ידיעות, עומד ועומד, הרופא לא מסתכל אליי. לא מדבר אליי. הוא מסתכל במחשב וכותב וכותב. צוגע דוקטור, אני אברהם שפירא, אני יודע, תשב. אני מסתכל, כוס מים על השולחן, זה כבר רציני מאוד. נו, טוב, נו, מה אפשר לעשות? העיקר, אז הוא גם כן לא מסתכל, לא מדבר איתי. לא מסתכל עליי, לא מדבר איתי, שום דבר. אחר כך אני כבר, סבלנות קורה, אני כבר יושב. דוקטור, מה מצאתם בדם שלי? דם שלך בסדר גמור, אבל למה? נהוג אצלכם בין 70 שהולכים אנשים לנקות את הדירה. ואתה כבן 80 ואתה לא רוצה שהם יבואו לנקות אצלך. אז הוא חושב משהו לא בסדר אצלך. אז אתה בסדר? טפו טפו? לא בשביל זה. הוא רוצה שיקחו, עברו מהחיות. כן. אמרו שאני לא רוצה שנקו את זה, ואני קורא. אז היום... אתה נסתכל בתעודה, 80 זה כמו זקן, אז... נכון. אתה כבר 90 ו... ו-6. עוד מעט, לא, עוד מעט. עד 120. אבל 120 זה לא ברכה כבר בשבילך. נו, אמרתי, מה... היה עכשיו יום הוותיק אצלנו. כן. אמרתי, אני רוצה לברך אתכם. שתגיעו בגילי, ושתרגישו כמו שאני מרגיש. רק תבקשו הלאה. איזה יופי. כמה חברים מהגיל שלך יש? אף אחד, גד, ועוד אחד חולה באיזה... יש עוד כמה בנות, אבל כולם בבית אחווה, כולם... כולם בבית אחווה. בבית אחווה, כן. אין. שעורר טיולים כל פעם. אני זוכר. אני, אתה טלפון שלך אצלי, כשאני מגיע לסליק עם קבוצה, אתה המדריך שלי. נו, תזמין, אני אלך. בסדר. יופי. כי מה עוד על השמירה, מה לספר עוד סיפורים, אפשר היה לה. לא חסר, לא חסר. טוב. חבל שלא כתבתי ספר, יכולתי הרבה... אתה יכול לכתוב. אבל מה, משום מי, משום מי? לא בשביל מי, תאמין לי שיהיה מי שיקרא. יש לי בת אחת, היא עובדת, רווקה, עובדת כבר, היא עובדת 13 שנים, עברה יס, בטלוויזיה, עכשיו היא עברה לפני כמה חודשים לערוץ 2. והשנייה הוכל לצבא במחשבים. כלומר, מחשבים, מתגייסה לשנה בצבא, את הקצינה גומרה, ועכשיו עומד בהסתדרות במחשבים. כן. ונכד אחד התגייס לצבא עכשיו. כן. תותחנים. מישהו גר בקיבוץ? מישהו גר איתך? הבן. הבן. הבן גר איתך בקיבוץ. כן, הרווק. נשאר הרווק. בא אליי מרשב, כן. כן. אנחנו מסתדרים אוכל יחד. מה הוא עושה בקיבוץ? עובד בפלחה. פלחה. כל האנשים. יופי, יופי. טוב, פלג. אני חושב שעשה... אתה תקרא מה שכתוב בנגריה, מה שכמר. קראתי, ראשון, קראתי דבר ראשון. עשו לי במסעדה והזמינו כל המשפחה. מתי צילמו אותך שם בתמונה? מתי זה התמונה? כשהייתי עוד נותר. כן, ומתי זה? איזה שנה זה בערך? 46? 46. אמריקאי עכשיו, תייר אמריקאי. זה עשה את התמונה הזו? כן. זה מתאילן, מהיין הבן הביא לי, התמונה. כן. יופי. עם זה גם כן לא ראית. מה עוד לא ראיתי? לא. תראי לי את זה, שרפי, אוקיי.
חושב שגונבו את זה. הנה התמונה הזו. אתה פה בהתחלה. זה אתה. זה האורגינל. ועם מי אתה פה? עם מי אתה פה? זהו, שמפקד מפקד הגדוד שהיה שלוקח את המתים ותופך אותם לבור. מי זה? מי הגור אחד? שירו ישור, ישור אבא של... אבא של מוטי. כן, מוטי.